בוקר טוב לכולם, אני עינת, מנהלת מחלקת הכשרות של המועצה לבנייה ירוקה. אנחנו נתחיל בהצטרפות תוך כדי, אנחנו אבל כבר 40, אז אני שמחה להציג את יום העיון הראשון מתוך שניים, הולך להיות לנו עוד יום עיון בנושא מבואות לבנייה מאופסת אנרגיה ברשויות מקומיות כחלק מפורום האנרגיה. והלוז גם נשלח לכם, והוא גם פה לעיונכם. אנחנו מ-10 עד 12, אין הפסקה, אנחנו בזום, אז אתם מוזמנים ללכת לעשות קפה, משהו קטן לנשנש ולחזור. זהו, אני שמחה להציג את רוני, שהיא תדבר שתי דקות, ואז קרן, ואז אנחנו נצלול פנימה. אז רוני, אני שמחה להזמין אותך, מנהלת תחום אנרגיה ושלטון מקומי, משרד האנרגיה. עינת, תודה רבה, ואני רואה שעדיין יש לנו פה אנשים שעולים, כי מה לעשות, אנחנו פה במזרח התיכון, וגם אני לא נוהגת לעלות לדברים בזמן הרבה פעמים. אז לא נורא, הצטרפו אלינו עוד אנשים תוך כדי. אז קודם כל, שלום לכולם, כיף לראות כאן, עכשיו אני רואה אתכם, אני לא אגיד פנים מוכרות, כי רובכם בלי מצלמות, אבל שמות מוכרים וגם פנים מוכרות. עם כל הקושי והגעגועים לחופש, אני מודה, כיף לחזור לשגרה, כיף לראות אתכם, כיף להתניע את פורום האנרגיה לתוך איזושהי שגרה מסוימת, כי בעצם הייתה השקה, ואז יצאנו לאיזשהו חופש, לא כולכם אולי הייתם בחופש, אז כיף לחזור באמת לשגרה, אז זה למעשה המפגש הראשון שלנו לאחר ההשקה, שהתקיימה לדעתי באוגוסט האחרון. יש לנו מפגש המשך בסדרת הוובינרים מאופסי אנרגיה, בנייה מאופסת אנרגיה בשיתוף המועצה לבנייה ירוקה, ב-9 בנובמבר, יהיה לנו את המפגש השני, כמובן נפרסם לוז, ולאחר מכן, ככל הנראה, יהיה לנו מפגש בנושא עמדות טעינה חשמליות, בכל מיני אספקטים, ואנחנו קשובים כמובן לרצונות שלכם, גם לסקר שמילאתם לפני כמה חודשים, והנושא הזה עלה כאחד הנושאים היותר מבוקשים. חשוב עוד מעט באמת להגיד, זה לא מפגש השתלמות לאדריכלים, אדריכליות, מתכנני ערים, לא שאין פה מה לשמוע, זה מפגש לבעלי תפקידים ברשויות המקומיות בכל תחום, משום שזה רלוונטי לכל אחד מהתחומים. ידבר עוד מעט גם אוריאל בבצ'יק, ראש אגף אנרגיה מקיימת, וגם יספר לכם מה המדיניות שלנו בנושא, או לפחות מה הם השיקולים שמנחים אותנו בקביעת המדיניות בנושא. כמובן נדבר גם על תקן הבנייה הירוקה בכמה מילים, כי זה סוג של לקחת את זה צעד קדימה, אבל פה אני אפסיק ואגיד, תהנו, תתרווחו, מדובר על שעתיים בסך הכל, ברגע שנחזור למפגשים פיזיים, אני מאמינה שזה יקרה בקרוב, נעשה מפגשים אולי מורחבים יותר, אבל בגלל שזה זום, וובינר, פיצלנו את זה גם לשניים יחסית קצרים, כי יש גבול לכמה אפשר לשבת ככה מול מחשב. זהו, אז אני אקפיץ פה גם בעוד שנייה בצ'אט את הלינק לקבוצת הפייסבוק שלנו שהקמנו לפורום, אני מאוד ממליצה להצטרף, אנחנו משתדלים לעוד שם מידע חיוני על דברים שקורים בארץ ובעולם, ותהנו. תודה רבה רוני. כן, אני שכחתי לומר שנשמח שתכתבו בשם שלכם פה את השם המלא, אם אתם מרשות מאיפה אתם, אם יש שאלות ודברים, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, וננסה להתייחס לכל דבר בזמנו. גם המרצים עצמם אפשר בסוף לשאול את השאלות. אז קרן שווץ. היי, נעים מאוד. כן, סמנכלית מחקר ופיתוח, מועצה לבנייה ירוקה. תודה וברוכים הבאים. אנחנו ככה מאוד שמחים, אנחנו כמועצה ישראלית לבנייה ירוקה, לקחת חלק בפורום האנרגיה. אנחנו שמחים שאתם כאן, ואנחנו מקווים שתהנו מהיומיים האלו שיעסקו בנושא בנייה מאופסת אנרגיה, נושא שאנחנו מקדמים כבר כמה שנים בשיתוף עם משרד האנרגיה. אני חושבת ככה על איזשהו, אם אני צריכה לסרטט את זה, כאיזשהו דימוי, אז יש לנו גם את נושא הבנייה המאופסת אנרגיה וגם את הבנייה הירוקה, כשני נושאים שאנחנו מקדמים באיזשהו אופן במקביל כבר כמה שנים, כשהבנייה הירוקה מתקדמת מבחינה נושאית בכמה צירים, באופן מתון יותר, ויש משהו בבנייה המאופסת אנרגיה שלוקחת ציר אחד מהצירים האלה, ומתקדמת באופן מאוד שאפתני,
עם יעדים ככה לאפס, זה יעד בהחלט שאפתני, אבל גם בגלל ההתמקדות הזאת והמיקוד הזה, גם יש הרבה היגיון, קל להסביר את זה, יש הרבה כלכליות במהלך הזה, ואני מקווה שהוא ככה יהפוך למשהו דומיננטי ומשפיע ולאחד מהאבני דרך שלנו בכל הנושא של התמודדות עם משבר האקלים וצמצום פלטות ויעילות של והתייעלות של הבינוי ובכלל במרחב הבנוי, וגם אנחנו תקווה ששני הצירים האלה ייפגשו ושהם יזינו אחד את השני. אז שיהיה לכם יום פורה ומענה ומעניין. תודה רבה, קרן. אדריכל אוריאל בבצ'יק, מנהל אגף אנרגיה מקיימת במשרד האנרגיה, שידבר איתנו על קידום מדיניות בנייה מופסת אנרגיה בישראל. סליחה להזמין אותך. תודה, עינת, תודה לחברות מהמועצה הישראלית לבנייה ירוקה, טל, קרן. באמת, כמו שרוני ציינה, הוובינר הזה הוא במסגרת פורום אנרגיה לרשויות המקומיות שהקמנו במיזם משותף עם מרכז שלטון מקומי, ויש פה גם איטל קולדרט ששותפה, ובשיתוף כמובן עם פורום 15 ובעיה שנמצאת כאן איתנו גם. הפורום הזה מאוד מאוד חשוב לנו, ובעיקר זיהינו את זה כצורך אמיתי של הרשויות המקומיות, על מנת לזרז את תהליכי ההטמעה של נושא האנרגיה ברשויות, ולמצות או לנצל את המשאב הזה, את משאב האנרגיה, בתחום של התייעלות באנרגיה, ייצור אנרגיה ממקורות מתחדשים, קידום של תחבורה חשמלית ואגירה וכו'. אז פה אני לא אלאה אתכם יותר מדי, אבל אני רוצה להציג את בעצם את המדיניות שלנו, מה אנחנו עושים בפועל בתקופה האחרונה, ומה אנחנו מתכוונים לעשות בשנה הקרובה, מבחינת מדיניות בתחום הבנייה המאופסת באנרגיה. ובאמת, כמו שקרן ציינה, אנחנו בעצם לוקחים ערוץ שצומח מתוך העולם של הבנייה הירוקה, של בנייה יעילה באנרגיה, ורוצים להקפיץ אותו במדרגה. ואני אעבור פשוט על המצגת כדי להתקן אתכם בעצם במה שאנחנו עושים במשרדי הממשלה. אז ככה, לפני שנה וחצי, המשרד פרסם בעצם מסמך של הגדרה ושיטות חישוב, מפרט, הגדרות לבנייה מאופסת באנרגיה, שנעשה בשיתוף עם חברת ESD וגם עם המועצה, עם ניר תמיר שתכף תרצה אחריי. זה דבר ראשון. קודם כל, מה זה בנייה מאופסת באנרגיה? ואני מקדים ואומר שכבר בתוך העבודה הנוכחית שלנו, אנחנו כבר עובדים על העדכון של ההגדרות האלה, במסגרת טריה שאנחנו עורכים ימים אלו. בשלב השני, יחד עם המועצה הישראלית לבנייה ירוקה, קידמנו מתווה לקידום בנייה מאופסת אנרגיה בישראל, בעצם מה הצעדים לאורך הדרך כדי להכין את המשק לחיוב בנייה מאופסת ולהטמע כסטנדרט, לפחות בדפוסי בנייה מסוימים. מעבר לזה, באמת בחודשים האחרונים, עם הקמת הממשלה החדשה, מקודמות מספר מחלטות ממשלה שגם נוגעות לנושא של בנייה מאופסת באנרגיה. קודם כל, פורסם המסמך של משרד האנרגיה ליעדים לשנת 2050, ושם קבענו באמת יעדים, לא מופיע כאן במצגת, אבל יעדים שמתואמים גם עם מנהל התכנון וגם עם משרד להגנת הסביבה, שקובעים שאנחנו נחייב החל מ-2025 צמודי קרקע בבנייה מאופסת באנרגיה, והחל מ-2030 כל בנייה בבניית מגורים מעל עד 4-5 קומות בבנייה מאופסת באנרגיה, ואת כל מבני הציבור. אני ארחיב על זה עוד מעט. בסופו של דבר, החלטת הממשלה 171 בנוגע לכלכלה דלת פחמן שאושרה בסוף יולי, קבע להטיל על משרד הפנים ומנהל התכנון בשיתוף משרד האנרגיה, משרד להגנת הסביבה, משרד הבינוי והשיכון ומשרד האוצר, לפעול לקביעת יעדים לבנייה מאופסת אנרגיה למבנים בתוך שנה מיום קבלת ההחלטה. זאת אומרת, האוצר התנגד לקביעת היעדים מראש, הוא רצה לראות בעצם עבודה
יותר מעמיקה בתחום הכלכלי של עלות תועלת של הבנייה המאופסת באנרגיה, ואנחנו עובדים על זה בימים אלו, ואנחנו נצא לשיתוף בעלי עניין בזמן הקרוב, אני חושב שבעוד חודש. מי שהוביל את זה עד כה, מי שמוביל את זה אצלנו זאת ינינה, שרבים מכם מכירים. בכל מקרה, מעבר לזה, יש לנו החלטת ממשלה על הפרק, שתעלה לשולחן הממשלה עד ה-17 באוקטובר, שבה יש אותה החלטת ממשלה, תאשר את העדכון לתוכנית הלאומית להתייעלות באנרגיה, והתוכנית כוללת מספר צעדים לא קטן לקידום התייעלות באנרגיה בישראל, וכוללת גם צעדים בתחום האנרגיה המתחדשת, וקצת קשה לראות כאן בשקף, אבל שמנו בעצם על הדיאגרמה הזאת את ההשפעה של הצעדים, צעדי המדיניות השונים שלנו בתוכנית, שזה כולל קביעת, למשל, עדכון תקנות סקרי אנרגיה ועדכון הרגולציה בתחום של ייבוא מכשירי חשמל, להעלות את הרף של של המציאות האנרגטית של מכשירי חשמל וכדומה, ואחד הצעדים הוא גם חיוב בנייה מאופסת באנרגיה, וזה הצעד בעצם הכלכלי ביותר שמצאנו בתוכנית, שגם אמור לחסוך עד שנת 2030, החל מ-2030 גם כ-600 ג'יגה וואט של צריכת חשמל בישראל. זה גם צעד כלכלי וגם באמת מסייע מאוד לקידום של אנרגיה נקייה בישראל. מעבר לזה, אותה החלטת ממשלה שאנחנו נאשר בשאיפה בשבועיים הקרובים, כוללת גם תקציבים ספציפיים לבנייה מאופסת באנרגיה. אנחנו נסייע לפרסם כל קורא בשנים הקרובות, כל שנה, לסיוע לתכנון מבנים מאופסי אנרגיה, וגם יש תיאור תקציבים, מענקים, המשך של קרן המענקים במאות מיליוני שקלים, שבמסגרתן יוכלו רשויות מקומיות כמובן לגשת ולהגיש בעצם בקשות לקבלת מענקים גם לנושאים האלה. רגע, מעבר לזה יש מספר פעולות בתחום הרך יותר, כמו התחות בתי ספר למאופסי אנרגיה שהזוכים יבחרו באוקטובר, ותהיה גם תחרות נוספת בשנה הבאה, גם בשיתוף פעולה יפה עם המועצה הישראלית לבנייה ירוקה. התוכנית הזאת כוללת בעצם מה אותם בתי ספר מקבלים, מקבלים תוכנית חינוכית, חדשנית, אשר תביא להתייעלות באנרגיה בבתי הספר, מקבלים שעות ייעוץ, מקבלים הדרכה, מנטורים, יועצים מתחום הבנייה הירוקה, שמסייעים להם לזהות את אפשרות במבנה הקיים, איך להפוך אותו למבנה מאופס באנרגיה, ובסופו של דבר מקבלים תוכנית למוסד, לבית הספר, תוכנית לאיך, לפעולות שהם יכולים לעשות, כולל היבטים התנהגותיים כמובן. מעבר לזה, יש לנו בשיתוף המועצה, שוב, אנחנו הולכים לפרסם חוברת מקרי בוחן של בנייה מאופסת באנרגיה, הדבר הזה חשוב, על מנת בעצם להראות במסגרת, כשאנחנו רוצים לבוא ולחייב בתקנות את נושא מסוים, כמו הנושא של בנייה מאופסת באנרגיה, אנחנו רוצים להראות שהדבר אפשרי, וזה קיים בשוק, ואנחנו נמשיך ונעודד את הנושא הזה גם במסגרת המענקים, כדי שבעצם לקראת אישור תקנות בנושא, אם זה התוצר של הריה, שאנחנו עורכים היום, הצד המשמעותי הוא לחייב את זה בתקנות חוק התכנון והבנייה, אז אנחנו צריכים שיהיו כמה שיותר דוגמאות למבנים שנבנו בישראל. תמיד מאוד... עכשיו, הדבר חשוב האחרון שאני רוצה לציין, זה הנושא של הריה. אנחנו עובדים עכשיו עם מנהל התכנון, המשרד להגנת הסביבה, ועם גורמים נוספים, בנושא הזה. במסגרת הבדיקה אנחנו גם בוחנים מחדש את ההגדרות. אחד הדברים שאנחנו מזהים, ויכול להיות שזה יהיה בשלב שני, הוא הצורך להבדיל בין איפוס באנרגיה, שזה איפוס באנרגיה ברמה השנתית, שזה הכיוון כרגע, לעצמאות באנרגיה. ושם לתת בעצם דגש על הגירה. הנושא של הגירה נכנס מאוד חזק, ובעצם לייצר הגדרה שמתייחסת לעצמאות באנרגיה, גם בשעות של צריכת C עם רשת החשמל,
בדיונים שהיו לנו לאורך השנה עם רשות החשמל, אנחנו רואים שבעצם המשק, רשת החשמל מאוד עמוסה, ואנחנו צריכים למצוא דרכים בעצם להקל על הרשת דווקא בשעות העומס. הדבר הזה מאוד רלוונטי, כי גם כל החישובים הכלכליים שעשינו הולכים להשתנות בעקבות השינוי בתעריפים של הייצור והצריכה שרשות החשמל מקדמת בימים אלו. הם פרסמו בעצם סוג של קול קורא, וקיבלו הערות, והם יפרסמו שימוע ממש בשבועות הקרובים לשינוי תעריפי התעוז. הדבר הזה ישפיע על החישובים הכלכליים שנעשו עד היום, ואנחנו על זה, וכמובן במסגרת הריאה ושיתוף הציבור שאנחנו נצא אליו, אנחנו מאוד נרצה את המשובים שלכם. זהו, זה מה שאנחנו עושים נכון להיום. תודה רבה ושיהיה יום מוצלח. יש מה לענות על שאלה אחת בצ'אט, אם אוריאל פה? אני אשתדל, כן. אוקיי, שואל בין היתר, סליחה, עינת, זה בסדר? ממש זריז. שמוליק שדה מקרמיאל, שואל, כמובן מפרגן על המפגש ושואל, העירייה מקימה מוסדות מתקציבי מדינה, התקצוב כבר היום בחסר, בעיקר מוסדות חינוך, המיפוס אנרגיה דורש הגדלת ההשקעה בביצוע, כיצד משרד האנרגיה פועל בנושא זה מול משרדי החינוך, שיכון וכולי, אחראים לתקצוב? אוריאל, אתה רוצה להשיב? אוקיי, אז האמת שזו שאלה קצת מורכבת, כאילו גם התשובה מורכבת, אבל בעיקרון משרד להגנת סביבה מוביל את הנושא של הבנייה הירוקה, אנחנו בהיבטים האנרגטיים כמובן, וכבר שאישרו את התקנות בנייה ירוקה לחיוב, הנושא של בנייה ירוקה, זה כלל גם את הנושא של מוסדות חינוך, רק שהנושא של מוסדות חינוך בעצם הוחרג. בתי ספר, גני ילדים, הוחרגו מהתקן ונקבע שם עמידה של 40 נקודות ולא 55 נקודות. ואנחנו עובדים יחד עם הגנת הסביבה ומשרדים נוספים כדי להשיג תקציבים לגשר על הפער לפחות בשנים הקרובות. מבחינת הפער בעלות התוספתית על שבין 40 נקודות ל-55 נקודות. זה בגדול, אבל אני קצת מפשט את זה. אני חושב שמאיה תוכל גם להוסיף מהצד שלה בנושא הזה. זהו, אז תודה רבה ובהצלחה. תודה רבה, אוריאל. אני מבקשת לשאול משהו, משום מה, יש לי כנראה בעיה במחשב, השאלה בצ'אט לא עוברת. רגע, פנינה, אני מצטערת, אין לנו זמן לזה כרגע, וחשוב לנו מאוד לשמור על סדר היום. אני מציעה שתכתבי בצ'אט, ואוריאל עדיין פה. אני אומרת לך, יש לי איזה בעיה, והצ'אט לא נשלח. אוקיי, אז בואי תנסי שוב. אני שמחה להזמין את אדריכלית נירית אמיר, שתדבר איתנו על כיצד נגדיר ונמדוד מבנים מאופסי אנרגיה. נירית משנה למלכ"ל בחברת ESD, פיתוח סביבה וקיימות, ובמסגרת העבודה אוריאל ציין אותה, שימשה כיועצת למשרד האנרגיה וכתבה את מסמך ההגדרות למבנים מאופסי אנרגיה. שלום נירית. בוקר טוב לכולם. אתם רואים את המסך שלי? כן, רואים מעולה. אוקיי. אז שלום לכולם, ותודה שהזמנתם אותי לדבר. אז כמו שהוזכר, אני לקחתי חלק בכתיבה של מסמך ההגדרות, המסמך פורסם לפני כשנה. אני כבר היום יודעת, וחלק מהדברים גם אוריאל הסביר והזכיר, ייתכן והמסמך הזה יעבור כמה עדכונים, ככל שאנחנו מתקדמים ומעמיקים את הידע שלנו בתחום, אז עולות נקודות חדשות ועולים צרכים חדשים, כך שהמסמך הזה אני רוצה להאמין שהוא יהיה דינמי ויעודכן מעת לעת. אני אציג לכם מה עשינו, אתם מוזמנים לעצור אותי ולשאול שאלות, במסגרת הזמן הנתון. אז ככה, אז באמת ביולי שנה שעברה פרסמנו את המסמך, המסמך היה פרי עבודה די ארוכה, שבה ישבנו ודנו בנושאים עם כל מיני גורמים מקצועיים במשק, עם אנשי אקדמיה, עם נציגים רבים של רשויות,
משרדי ממשלה ובעלי עניין אחרים, ניסינו ככל הניתן לנהל שיח מכליל ולשמוע את הדעות השונות, בין השאר היו גם נציגים ממשרד החינוך, כך שהם, זה לגבי השאלה ממקודם. התוצאה, מה שקיבלנו, המסמך שקיבלנו, הוא באמת לקח בחשבון הרבה מאוד נקודות שהועלו מהמשק, מאנשים שעוסקים במלאכה, ואנחנו מקווים שהוא באמת מצליח לתת מענה לרוב הדברים. אז בעצם למה צריך להגדיר? זאת אומרת, מה הם המטרות של המסמך הזה? הסתכלנו מסביב וראינו, ישראל היא לא המדינה הראשונה שפונה לעסוק בנושא של מבנים מאופסי אנרגיה. עשינו סקירה מאוד מעמיקה של הנעשה בעולם בתחום הזה, וראינו שכמעט בכל... לתת הגדרה מקובלת באופן רחב. אתם שומעים אותי? כן, נראה שיש... יצא איזה קטיעה, כן. כן. אולי תחזרי משפט אחורה. אז ראינו באמת שבכל המדינות שפנו לעסוק בנושא, הצעד הראשון והמאוד מאוד משמעותי היה לתת הגדרה שתהיה מקובלת באופן רחב, ולכן הגענו למסקנה, לא כזאת מהפכנית, שגם אנחנו צריכים בראש ובראשונה לשבת ולהגדיר, בדומה למה שנעשה לצורך העניין עם בנייה ירוקה, ברגע שאנחנו עוברים ממצב של, בוא נקרא לזה פילוסופיה או תיאוריה, למצב של הגדרה קונקרטית ומקצועית, הנושא עובר מיד מהוויכוח העקרוני לוויכוח המעשי ודוחף אותנו קדימה לעבר היישום. בנוסף להגדרה המהותית של מה זה מבנה מאופס אנרגיה, יש גם צורך שהורגש מאוד במשק להגדיר מהי המתודולוגיה, איך אנחנו מחשבים, איך אנחנו מחליטים מתי זה מה, האם זה עונה על הדרישות, האם זה לא עונה על הדרישות. כדי לדעת את כל הדברים האלה צריך להגדיר בראש ובראשונה את הדרישות שבהם אנחנו נידרש לעמוד. אז אתם יכולים להגיד לי, טוב בסדר, מה כבר יש להגדיר? בניין שמאפס את האנרגיה שהוא צורך, שמייצר את האנרגיה שהוא צורך, הוא בניין מאופס אנרגיה. אז לכאורה זה יכול להיות גם מאוד מאוד פשטני, אבל ככל שנכנסים לפרטי פרטים, אז אנחנו פתאום מגלים שעולות כל מיני שאלות. למשל, מהם הגבולות של האתר? אם אנחנו מדברים על איפוס אנרגיה באתר, אז מה זה האתר הזה? האם זה המבנה? האם זה גם המבנים הנלווים לידו? האם ניתן להשתמש במיקרוגריד? האם זה גם נחשב? האם אנחנו יכולים להשתמש בגג הקירוי של החניון של הבניין השכן? הדברים האלה היו צריכים לקבל מענה. למשל, מה נכלל בחישובי הצריכה? מה זאת אומרת צריכה של בניין? אם אנחנו רוצים לדעת שהבניין מאפס את הצריכה שלו, אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו כוללים בצריכה הזאת. למשל, נושא שעלה ברבים מהדיונים, האם צריכת שקעים היא צריכה שמחשבים אותה? בחלק מהמדינות זה אכן מחושב, בחלקן לא. האם צריכה של רכבים? האם אנחנו מחשבים, מכניסים לחישוב את הצריכה של רכב בבית פרטי? אז אולי כשהוא מונע בבנזין לא, אבל מה קורה כשהוא מונע בחשמל? זה נכנס להיות חלק בלתי נפרד מהצריכה שלי, אני לפעמים אפילו לא יודעת להפריד ביניהם. אז מה כן נכלל ומה נשאר בחוץ? מהי שיטת החישוב? אני בשלב תכנון, איך אני יודעת כמה אני צריכה לאפס? אני צריכה לעשות חיזוי. איך אני מבצעת חיזוי של הצריכה הזאת? כל הדברים האלה היו צריכים לקבל מענה. דבר מאוד חשוב שהתעכבנו עליו, ואוריאל הסביר את זה קודם, זה בעצם מהו טווח האיפוס, האם אנחנו מאפסים בכל רגע נתון, ובעצם מכוונים למבנים עצמאיים באנרגיה, או שאנחנו מכוונים למבנים מאופסי אנרגיה, או כמעט מאופסי אנרגיה, בטווח שנתי. זאת אומרת, האנרגיה המיוצרת נזרקת לרשת, מוזרמת לרשת, ומכסה, לפחות ברמת הקילוואט, את הצריכה של המבנה. אנחנו לא באמת מאפסים בכל רגע נתון את הצריכה שלנו.
כמו שאוריאל הסביר, זה נושא אחר, זה סוג אחר של איפוס. ודבר אחרון שבאמת עלה ונידון הרבה, זה בעצם איך אנחנו מכירים, איך אנחנו מזהים, איך אנחנו מאשרים ביניים שהוא מאופס אנרגיה. אם אנחנו רוצים להיכנס לאיזשהו תהליך של חיוב של מבנים מאופסי אנרגיה, אנחנו צריך להגדיר מי מאשר, מי בודק, ומי נותן את ההכרה למבנה מאופס אנרגיה. אז באמת המסמך, אגב, אתם יכולים למצוא אותו באתר של משרד האנרגיה, מוזמנים לעיין וגם לשאול שאלות. המסמך בעצם מסכם ומרכז את כל הדברים שעלו בדיונים שלנו, בראש ובראשונה מגדיר דרישות כלליות, מה שנקרא תנאי סף, בעיקרם תנאי הסף הם עמידה בחוקי התכנון והבנייה וגם קצת מעבר, הגדרת גבולות המדידה, כמו שאמרנו קודם, מקדמי ההשוואה בין מקורות אנרגיה שונים, איך אני מכניסה לתוך הסל את כל מקורות האנרגיה שבהם אני משתמשת במבנה כדי לבצע חישוב אחד קוהרנטי, וכמובן מתודולוגיה ואופן החישוב והחיזוי של צריכת האנרגיה וגם של הייצור, וגם כל מה שקורה לאחר האכלוס במהלך תקופת הבדק, איך אני מודדת ואיך אני מעבירה את הנתונים למי ומתי. אז עכשיו ככה נקפוץ רגע לתוך לעומק המסמך. המסמך מגדיר בעצם באופן כללי למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים מבנים מאופסי אנרגיה, וכאן מגיעה נקודה שחשוב לציין ניסינו לשמור ולהדגיש את החשיבות שלה לאורך כל המסמך, וזו העובדה שמבנה מאופס אנרגיה הוא בראש ובראשונה מבנה יעיל אנרגטי. זאת אומרת, לפני שאנחנו מתחילים לייצר, להפיק אנרגיה באתר, אנחנו צריכים למצוא את כל הדרכים האפשריות כדי לחסוך בצריכת האנרגיה בבניין. וזה אומר ליישם את כל האמצעים שיכולים להביא אותנו לזה, אם זה מערכות, אם זה מערכות בקרה, אם זה תכנון נכון, כל האמצעים האלה חייבים להיות חלק בלתי נפרד מהשיקולים בשלב תכנון, כדי שנוכל בשלב שני לעבור לחשב כמה אנרגיה נצטרך להפיק כדי להפס את הצריכה הזאת. המערכות המותקנות, כמו שאמרתי קודם, אמורות להפיק מספיק אנרגיה כדי לענות את צרכי האנרגיה לתפעול המבנה, וכל זאת על בסיס שנתי ולא על בסיס רגעי, ואנחנו, על אף שאנחנו לא מדברים על מבנים עצמאים באנרגיה, אנחנו יודעים שיש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה ברמה המשקית לגבי השימוש בדלקים ממקור פוסילי. אז קצת לגבי ההגדרות שנכנסו בסופו של דבר למסמך, אז מבנה מאופס אנרגיה הוא מבנה חסכוני באנרגיה, אשר האנרגיה השנתית הנצרכת לתפעולו שווה לאנרגיה המתחדשת המופקת באתר. האנרגיה המופקת תספק 100% מצרכי המבנה. כמו שאמרתי קודם, זהו בעצם האיפוס המלא, אנחנו מגיעים לאיזון מלא בין צריכה להפקה. מבנה כמעט מאופס אנרגיה, בדומה למבנה שהגדרנו קודם, גם הוא מספק רמה מאוד מאוד גבוהה, שיעור מאוד מאוד גבוה של האנרגיה שהמבנה צורך, אבל אנחנו לא מגיעים ל-100%, אנחנו מגיעים ל-70%, או לפחות כך נקבע בשלב הראשוני של המסמך הזה. כרגע כמעט מאופס אנרגיה, אנחנו עומדים על שיעור של 70%. המסמך מגדיר גם מבנה חיובי באנרגיה, אתם יכולים להבין באינטואיציה שמבנה חיובי באנרגיה זה בעצם מבנה שמפיק יותר אנרגיה ממה שהוא צורך, ומבנה מוכן לאיפוס אנרגיה שגם היה לנו מאוד חשוב להגדיר, וראינו שגם ברחבי העולם מקפידים להגדיר את הנושא, מדובר על מבנה חסכוני יעיל מאוד באנרגיה, ושיש בו אפשרות להתקין בעתיד מערכת להפקת אנרגיה ממקור מתחדש, באופן שהתפוקה שלה תקזז את כל או את רוב צריכת האנרגיה של המבנה. זאת אומרת, המבנה מתוכנן
כמבנה מאופס אנרגיה, כולל חיזוי של הצריכה שלו ושל התפוקה האפשרית פה, אבל המערכת להפקת אנרגיה ממקור מתחדש לא מותקנת בשלב הזה, אלא תותקן במידה והתאפשר בעתיד. אז בעצם איך מחשבים איפוס אנרגיה? בצורה מאוד מאוד פשוטה. שיעור האיפוס מתקבל מחישוב כמות האנרגיה המופקת ממקורות מתחדשים, חלקי כמות האנרגיה הנצרכת במבנה. אתם רואים את הנוסחה, נוסחה מאוד פשוטה, בסופו של דבר כל ההגדרות האלה הביאו אותנו לנוסחה הפשוטה. מה שעומד מאחורי זה, זה באמת הגדרה של המתודולוגיה של המדידה ושל החישוב. בנוסף שהיה חשוב להגדיר במסמך, זה הנושא של ניטור ומדידה. אנחנו רואים חשיבות מאוד מאוד גדולה בלוודא, להבדיל מתקנים אחרים, למשל תקן בנייה ירוקה, חשיבות מאוד מאוד גדולה בנושא של אנרגיה, לוודא את הנעשה בבניין, לפחות בשנת בדק ראשונה, שבה ייבדק מצד אחד, תיבדק הצריכה הנדרשת לתפעול, אנחנו נוכל ככה גם לאמת את החיזוי שנעשה בשלבי תכנון, ומצד שני אנחנו רוצים גם לראות שבאמת המערכות שאנחנו מתקינים על המבנים, מגיעות לרמת התפוקה שאנחנו חזינו בשלבי תכנון, כדי שבאמת כל הנושא הזה גם יקבל איזושהי תקופת מעקב, וגם כדי שנדע הלכה למעשה מה אנחנו מצליחים לעשות. אנחנו כן יודעים, יש היום מספיק מקרי בוחן בארץ, אנחנו יודעים שהחיזוי שאנחנו עושים, הוא בסך הכל אמין, גם של הצריכה וגם של ההפקה, אבל אנחנו מאמינים שתקופת בדק היא חשובה מאוד כדי לראות שאנחנו באמת ממצים את הפוטנציאל, גם מבחינת חיסכון באנרגיה וגם מבחינת הפקה. אז הבאתי פה דוגמה לחישוב של מבנה בין 4 קומות, שבו 9 דירות, זה איזשהו מבנה תיאורטי לחלוטין, חישבנו שטח בנוי של כ-1,000 מטר, לקחנו פה מחצית משטח הגג כגג פנוי להתקנה של תאים פוטו-וולטיים, הדוגמה הזאת כמובן מתבססת על הפקה בטכנולוגיה של PV, צריכת האנרגיה כוללת בהערכה שאנחנו עושים לפי נתונים סטטיסטיים שיש לנו, חישבנו כ-60,000 קילוואט שעה בשנה, וייצור של 46,000 קילוואט שעה בשנה. הגענו למבנה, מה שנקרא, כמעט מאופס אנרגיה לפי ההגדרות של המסמך, אתם יכולים לראות שאנחנו קיבלנו כ-75% של אנרגיה מופקת ביחס לאנרגיה הנצרכת. זו דוגמה שנועדה בעיקר כדי להדגים שהחישוב הוא חישוב פשוט מאוד, וגם כדי להבין שהנתונים של מבנה סטנדרטי הם בהחלט ברמה כזאת שיכולים להביא אותנו כבר לאיפוס אנרגיה כבר מחר, שוב כדי להדגיש את הנגישות ואת הפרקטיות של נושא איפוס האנרגיה. זהו, אני סיימתי. אני אשמח לענות על שאלות אם יש. אני מזמינה אתכם לעיין במסמך, הוא נמצא באתר. זהו. תודה רבה לך, מירית. יש לנו עוד 4 דקות לשאלות. אולי נתחיל מהצ'אט, שאלות שאולי, יש שאלות סליחה שאני התפרצתי, אבל יש שאלות שיותר אלעד יוכל לענות עליהן, זה הזמן להציג את אלעד חלפון, מנהל תחום פרויקטים באגף אנרגיה מקיימת, שמוביל את התחום אצלנו יחד עם ינינה, את יכול לנופף לשלום, אז אפשר שיש שאלות שנירית תוכל לענות עליהן, יש שאלות שאלעד יוכל לענות עליהן, אנחנו רואים את כל השאלות בצ'אט, אל דאגה,
פשוט לא הכל זה כזה ready made, כן, לא שחור לבן, שאלות מורכבות, אתם מאתגרים אותנו היטב. אז באמת, מכיוון שנירית כבר מדברת, אז נתחיל עם שאלות שנירית יכולה לענות עליהן. אני, סליחה, אני פשוט לא ראיתי... לא, ברור שלא. אז אם את יכולה להקריא לי איזו שאלה או שתיים, אני אשמח. בסדר גמור, אוקיי. קודם כל, את השאלה הזאת ראיתי, אני יכולה לשלוח את המצגות. כל שאלת המצגות, אני משערת שזה אינדיבידואלי, זה שאלות שתמיד עולות בוובינרים, יש דוברים שרוצים לשתף, יש דוברים שלא, הכל לגיטימי, כל אחד יש את השיקולים שלו גם, לפעמים זה גם ענייני זכויות יוצרים, וחצון להימנע מתביעות וכדומה, או לא יודעת מה, אז אני משערת שכל דובר באופן אינדיבידואלי, ואז נוכל לשלוח, אבל אי אפשר להכריח אף אחד לשלוח מצגת כמובן. אז השאלות שאני רואה פה בצ'אט, באמת, אם זו שאלה של נירית, אז נירית, זו שאלה של אלעד אז אלעד, נצל את הכמה דקות. אז שמוליק, באמת אוריאל השתדל לענות, בוודאי שהנושא הזה של מימון המבנים הוא מורכב, למשל עכשיו בחוק ההסדרים אנחנו מנסים לקדם חיוב של פאנלים סולאריים על מבני חינוך חדשים, ואכן אנחנו הולכים להקצות עבור הדבר הזה כמה עשרות מיליוני שקלים, כי אנחנו יודעים שהרשויות לא יממנו את זה, אז... ככל שאנחנו נחייב משהו, אנחנו גם ננסה למצוא לו את המקור התקציבי. שאלה, האם באיפוס מפנינה שנהר, שהצליחה לשלוח את השאלה, האם באיפוס אנרגיה, ייצור החשמל על בניין מסוים, חייב להיצרך על ידי אותו בניין? מה שמביא אותנו לנושא של מתחמים מאופסים שאוריאל הזכיר, או שהחשמל יוכל לזרום לחברת חשמל? מבחינתנו, קודם כל זו באמת שאלה שאנחנו בוחנים אותה בנושא המדיניות, גם הצריכה באותו בניין, גם מה שאנחנו קוראים לו עצמאות באנרגיה. כלומר, יש איפוס שהוא איפוס חשבונאי לאורך השנה, הזרמה לחחיר, ויש צריכת אנרגיה. אנחנו כרגע רואים לנכון לאשר את שתי האופציות, ובעתיד גם יכול להיות שנלך עוד צעד לכיוון שגם עצמאות באנרגיה, שזה אומר... בהגדרה לצרוך את האנרגיה של הבניין, בבניין או במתחם שלו. תודה רבה. ועדיין אין פתרונות הגיוניים לאגירה. גם זו שאלה שפנינה שאלה, שמגיעה בהמשך. עדיין, אני אחזור כי לא שמעו אותך טוב, עדיין אין פתרונות כלכליים לאגירת אנרגיה, לייצור אנרגיה בשעות החושך. מה הפתרונות שלכם? אז פנינה, זה באמת כל נושא ההגירה הוא שאלה מאוד מעניינת שמתפתחת היום בצורה, בקצב מאוד מאוד מהיר. לגבי האם הפתרונות הם כלכליים או לא, אז אני לא בטוח שאני מסכים איתך, כי אנחנו רואים בעולם התקנה מאוד נרחבת של מערכות אגירת אנרגיה, גם אם זה מסוג ליטיום יון היותר מוכרות, מערכות flow batteries של פנדיום, זינק ברומיד, וגם אצלנו פה בארץ יש פיתוח גם של מערכות אגירת קור, מערכות אגירת חום, הרבה פיתוחים שנמצאים בתהליך ומותקנים גם ככן כלכליים. אני אתן דוגמה בפרויקט, כל קורא שאנחנו עושים עכשיו למענקים בעוטף עזה, אז באמת נתנו לרשויות להגיש בקשות לתמיכה גם במערכות אגירת אנרגיה, פנו אלינו לא מעט והרבה רשויות וחברות שרוצות להתקין מתקנים בשביל להוכיח שהם כלכליים. כמובן שבשלב ראשון אנחנו מתכננים לסייע למשק באמצעות תמרוץ של מערכות כאלה, באמצעות מענקים כמו שאנחנו עושים בעוטף עזה, ונעשה בקרנות גם בשנה הבאה בהיקפים די משמעותיים. ואני מאוד מקווה שבשנה הבאה הדעה שלך תשתנה, ויחד עם שינוי התאום אנחנו נראה שזה כלכלי. ברמת הבניין אין פתרון כלכלי, יכול להיות שברמת מתחמים מאוד גדולים יש פתרונות כלכליים. ברמת הבניין, ותאמין לי, עשיתי סקירה מאוד גדולה של השוק. ברמת דירה או בניין, ברמת צריכת, שהוא לא צרכן טהור, זאת בהחלט צודקת, אבל שוב, המשק הוא משק מתפתח, המדיניות מתפתחת וגם הרגולציה, ואנחנו נראה את הדברים האלה משתנים בתוך שנה, שנתיים, בצורה מאוד משמעותית. תודה רבה לך אלעד ופנינה, אשמתי אתכם על מיוט. אתם מוזמנים אבל להמשיך בצ'אט. אני שמחה להזמין את אדריכל חן שליטה, מייסד ומנכ"ל אלפא פרויקטים ירוקים, שהובילו את התכנון הירוק בפרויקטים חלוציים בישראל, שותפים במתכננים ירוקים בפרויקטים באירופה ובאפריקה,
ואתה תדבר איתנו על מבנה ציבורי מאופס אנרגיה, שהוא בית המשפט בחדרה, כמקרה בוחן, להרבה מהדברים שעלו עד כה. טוב, שלום לכולם, נעים מאוד, אני אעלה את המצגת. טוב, רגע, שנייה, סליחה. נעלה עוד פעם. אני כן רוצה להגיד שאני מזמינה אתכם להמשיך בצ'אט אבל לשאול דברים, כי אנחנו נגיע לעוד שאלות ועוד סוגיות. טוב, רואים את המסך המתאים? כן, מעולה. טוב, אז שלום, כאמור, אני גם יו"ר המועצה לבנייה ירוקה, אבל היום אני אדבר באמת בכובע של חברת אלפא, אלפא פרויקטים, שאנחנו שותפים בסנוניות, אני חושב, הראשונות בישראל של מבנים מאופסי אנרגיה, ואני אנסה באמת לקחת אתכם קצת יותר לפרטים, ולראות איך זה מתחבר בסוף לתכנון ולביצוע ולתפעול גם. ובחלק מהפרויקטים האלה אנחנו אפילו היינו סוג של יזמים, אז המשימה הזאת היא משימה קשה ומתמשכת, אבל לפני שאני רגע צולל לפרטים, אני חושב שקודמיי דיברו יפה מאוד על התהליכים ועל ההגדרות, אבל אני חושב שרגע צריכים לתת את הקונטקסט, ולפני שאנחנו צוללים לבניין מאופס אנרגיה, להבין למה הדבר הזה הולך לתפוס את מרכז הבמה של כל סקטור הבנייה בשנים הקרובות, והסיפור הוא באקלים מאוד מאוד על המוצרות, אנחנו מבינים שהצוותים קובעים יותר מהר ממה. לא שומעים אותך, לא שומעים אותך. שומעים עכשיו? בסדר, אני אומר שהדוח של ה-IPCC שהתפרסם השנה בעצם העלה מאוד מאוד חזק, אני באמת חושב שיש עכשיו סיקור מאוד נרחב, הציבור הוא מאוד ער לנושא של משבר האקלים, הרבה יותר ממה שהיה לפני שנה, וזה עוד פעם מחדד את היעד הגלובלי לעצירה של ההתחממות ביחס לתקופה הפרה-תעשייתית של מעלה וחצי. למי שלא יודע, אנחנו כבר נמצאים במעלה. זאת אומרת, אנחנו בעצם עכשיו מנסים בצורה גלובלית על פני כל כדור הארץ לעצור את התחממות כדור הארץ למעלה וחצי, זאת אומרת, יש לנו חצי מעלה. מי שלא מכיר את השקף הזה, אז חשוב שהוא יכיר, זה עובר דרך סקטור הבנייה, שהוא השחקן המרכזי, שפליטות הפחמן בעולם הם גם מתפעול של בניינים ואיקלום של בניינים, זה 28%, וגם חומרי הגלם שנדרשים, מישהו שאל פה קודם שאלה על פחמן גלום, אז נכון, זה חלק מהפחמן, וזה יותר מתעשייה, יותר מתחבורה, וזה בעצם מביא אותנו לעובדה שכדי לעמוד באותו יעד, שהוא יעד קריטי, זאת אומרת, כדור הארץ לא יפסיק לתפקד, במעלה וחצי או בשתי מעלות, אבל הפגיעה של החיים לפני כדור הארץ תהיה מאוד משמעותית, ולכן היעד הזה חייב לעבור דרך, זאת אומרת, העמידה במעלה וחצי חייבת להגיע דרך העובדה שמבנים לא יצריכו אנרגיה, לא יפלטו פחמן ולא יצריכו אנרגיה. ב-2030, על פי כל היעדים של גם המוסדות האקדמיים וגם גופים ממשלתיים והם רשויות מוניציפליות וה-C40, תל אביב הם חברים ב-C40, אז ב-2030 כדי לעמוד ביד הזה, בניינים צריכים להיות מאופסי אנרגיה, בניינים חדשים, בסדר? ופחמן גלום צריך להיות מופחת ב-40%, זה מין יעד גדול כזה שתכף ננסה להבין איך עומדים בו, וב-2050 גם בניינים קיימים צריכים להיות מאופסים, וכל הפחמן הגלום צריך להיות מאופס, זה באמת יעד מאוד קשה, ועכשיו מפה, מהסיפור המאוד גדול הזה, אני דווקא עכשיו צולל פנימה לפרויקט, שהוא פרויקט בסך הכל קטן, צנוע, הוא לא מאופס אנרגיה, אנחנו מקווים שהוא כמעט מאופס אנרגיה, הוא כבר הסתיים והוא מתופעל, אבל מערכת הפוטו-וולטאית בימים אלה מתחברת לרשת, ואנחנו נכנסים לשנה הראשונה של תפעול, ולכן הפרויקט הזה של חדרה, הוא איזושהי דוגמה לתהליך שאנחנו צריכים לעבור עכשיו בכל אחד מהבניינים, כדי שבסוף נעמוד ביעדים הגדולים האלה. אז בבקשה.
שיקון ובינוי גאה להציג בית המשפט בחדרה, פרויקט בר קיימה מרשים ומאופס אנרגיה. שילוב בין חמישה עקרונות תכנוניים נדרש לכדי הצלחה בפרויקט זה. ייצוגיות ומכובדות, פונקציונליות, צמצום צריכה אנרגטית, הטמעת מערכות מתקדמות, אנרגיה מתחדשת. החזית הציבורית מקבלת את הולכי הרגל באזור מוצל ונעים לשהייה. ההפניה אל הכיכר הנוצרת מדגישה את הקשר העירוני עם הכיכר הקיימת. אזורי הפעילות מקבלים כמות אור יום מיטבית לעבודה, במקביל למניעת חימום יתר. אוקיי, אז נעצור רגע פה. כמה תמונות של הבניין, זה כבר לא הדמיות. הבניין הזה נחנך תוך כדי הקורונה כבר יותר משנה ועובד. אז שוב, אני תכף עכשיו אכנס ויסביר שנייה על התהליך שמאוד חשוב להבין בכלל איך הוא צמח ברמת המכרז שהוא של הדיור הממשלתי. אז באמת דרישות המכרז שיצאו כבר לפני מספר שנים, ומגיע פה קרדיט לאבי בלאו שעבד על המכרז הזה ולדיור הממשלתי, בעצם הייתה לעשות תכנון, שיהיה תכנון של בניין קרוב למאופס אנרגיה, והגדירו שם שתמהילי החיסכון הרלוונטיים יהיו אלה שהציגו חיסכון של לפחות 80% במונחים שווי ערך, בהחזר השקעה שלא יעלה על 6 שנים. בסדר? וזה בעצם הייתה הדרישה של המכרז. אנחנו ניגשנו עם קבוצה, שוב, כמובן שבראשה עמדה שיקון ובינוי, סולל בונה, אדריכלים זה רכטר, ועד צוות מאוד גדול של מתכננים, דבר מאוד חשוב להסביר לגבי איך עושים דבר כזה, מתחיל בתכנון. אנחנו הרבה פעמים מכירים תכנון ליניארי, שבא מאיזשהו קונספט אדריכלי, עם כל הכבוד לאדריכלים, אני אדריכל, לא תמיד אדריכלים מסתכלים על התפקוד הכולל של הבניין בהיבטים, למשל, האנרגטיים, אז בעצם צורת התכנון הזאת הליניארית, היא הרבה פעמים לא עובדת ברמת התפקוד, ברמת הביצועים של הבניין. וברגע שניגשים לתכנון של מבנה מאופס אנרגיה, ההסתכלות צריכה להיות הסתכלות מולטי-דיסציפלינרית, היא צריכה להיות אחרת, היא צריכה להיות סביב השולחן, שקודם כל הצוות, כצוות, יבין את כל האילוצים, יבין את הדרישות, ופה למשל היו דרישות מאוד, מאוד מחמירות מבחינת ייצור אנרגיה מתחדשת וצמצום צריכת בניין, וייתן את הפתרונות שהם הפתרונות האופטימליים לתפקוד. אני מדגיש עוד פעם את התפקוד. הבניין צריך להיות נורא יפה, אבל הוא קודם כל צריך לתפקד. בסדר? והנקודה הזאת נורא נורא קריטית, נורא חשוב להבין אותה. אם עושים את הצעד הראשון נכון, כל הצעדים אחרי זה הם יותר קלים. אני לא אומר שהם מאוד קלים, אבל הם יותר קלים. אם עושים את הצעד הראשון לא נכון, ועוקפים עכשיו איזושהי צורה אדריכלית על צוות מתכננים, העסק הזה כנראה יהיה יותר יקר ויתפקד פחות טוב ויהיו הרבה חריקות בדרך. אז להראות לכם שנייה, ובאמת אני חושב שהייתה פה עבודה לדוגמה, שוב בהובלת הקבוצה של שיקון ובינוי עם האדריכלים ויוצאי מיזוג, חשמל, הקרדיט פה מגיע לשורה עצומה של מתכננים, אני לא יוכל לציין את כולם, אבל בכל אופן אלה חלק מהאופציות שהתחלנו לגבש כצוות, בעצם להסתכל על כל מיני צורות של העמדת מסה של בניין, שברור לגמרי שהוא צריך גם לייצר אנרגיה, הוא צריך להיות עם משטחי גג בעיקר, וחשבנו פה גם על הקירות, וגם על המשטחים האנכיים, אבל בעיקר הגג הוא זה שמייצר לנו את האנרגיה המתחדשת, וכמובן שיש רעיונות נוספים לאנרגיית רוח, אבל בתוך עיר בסוף זה 99% אנרגיית שמש, או PV, או לחימום מים, אז זה חלופה אחת. חלופה שנייה, אתם רואים כבר איזושהי צורה אחרת של העמדת המסה והפרוגרמה. צורה שלישית בעצם מדברת על פטיו פנימי, וצורה רביעית, איזשהו שילוב של לפרק את המסה. גם הנושאים של אור יום, של איכות החללים הפנימיים, נותחה בכל אחת מהחלופות האלה, וכמובן שהיו יתרונות לכל חלופה לכאן ולכאן, וכמובן גם הנושא של הגגות.
בסדר? ופשוט עשינו את החישוב של איך הקונספט האדריכלי הזה יכול להתבטא מבחינת קילוואט של אנרגיה מיוצרת בתאים פוטו-וולטאיים. כמובן שצריך לשקול גם את הסביבה וגם את הנושא של הסתרות והצללות מבניינים סמוכים, זה כמובן עם הכלים של היום נעשה, כדי באמת לייצר מצב שאנחנו מבינים שאנחנו משקיעים את ההשקעה, זה גם השקעה כספית כמובן, במקום שיהיה בה החזר. בסוף, כשמסכמים את החלופות האלה, אז כמובן שאפשר לקחת החלטות שהן החלטות נכונות מבחינת תפקודית, ונבחרה חלופה שנייה, שבעצם היא לוקחת, ואלה המאפיינים שלה, היא מייצרת פתיחה מאוד גדולה של קירות מסך לכיוון צפון, צפון מזרח, ואנחנו כבר מבינים שזה חזית שהיא מוצללת, ואין בעיה לפתוח שם קירות מסך באקלים הים תיכוני, וחלילה וחס, אם היינו עושים את זה לכיוון דרום, אז הבניין היה מתפקד אחרת לגמרי, אז חלון מסך עם חזית פנימית, גם חלונות צפוניים עם טיפול אחר, צריך להבין, השמש היא מתפקדת שונה מכל חזית, אז צריכים להגיב בהתאמה, קולונדה, שתכף גם תראו את האספקטים האחרים שלה, רחבת כניסה, חלונות, וכמובן גג פוטו-וולטאי גדול, ושוב פעם, להעמיד את זה מבחינה סולארית, כדי לראות שכל חזית מקבלת את הטיפול המתאים, אני תכף אראה לכם דוגמאות של איך בסוף, אם עושים את זה נכון, השמש עושה בשבילנו את העבודה, ממש ככה. לגבי הגג, זה נושא ענק, הגג באופן כללי הוא נכס מניב, ככה צריך להתייחס אליו. הוא נכס שכל מנהל בית ספר יודע שאם הוא לא שם שם מערכת פוטו-וולטאית, אז הוא מפסיד כסף, במקרים הגרועים, אז מזכירים את זה למישהו אחר, אז מרוויחים קצת פחות, אבל עדיין זה נכס מניב. הבעיה שהוא גם, במיוחד בישראל, הוא המקום היחידי, לפעמים, לא תמיד, אבל לפעמים הוא המקום היחידי לכל המערכות. יש לנו סוגיה מאוד לא פשוטה של נושא של בטיחות מערכות, בטיחות אש, יש ערוץ, אני מקווה שבועז כבר הייתי מעיריית תל אביב, וביחד עם אוריאל, מנסים לבדוק איך אפשר להגדיל, יש פה מאות אלפי מטרים ברחבי ישראל של גגות, שאנחנו נאלצים לקצץ שטחים מאוד נרחבים, בגלל הדו-קיום עם המערכות, אנחנו חושבים שניתן מאוד להגדיל את האחוזים של PV, ועדיין לשמור על בטיחות, צריך לעשות פה עבודה, צריך לבדוק, אבל הפוטנציאל קיים. בכל מקרה פה אנחנו רואים, איך נעשה תכנון מאוד קפדני כדי למקסם את הנושא של תאים פוטו-וולטאיים על הגג בדו-קיום עם המערכות הקיימות. לפעמים אנחנו מצליחים להזיז מערכות בפרויקטים, הרבה פעמים לא, כי המערכות האלה הרבה פעמים מחוברים לפירים, זו סוגיה באמת מסובכת שקשורה בפשוט בתיאום בין הרבה מאוד מערכות, אז פה למשל רואים שבאזור הצ'ילרים, איפה שהפתחי אוויר, אז אין תאים פוטו-וולטאיים, אבל בכל מקום אחר, היות ויש קונסטרוקציה שקיימת, מקמו את הקולטים. אז בסך הכל הגג הזה מוקסם כמה שיותר מבחינת ייצור. עוד דברים נוספים שכמובן קשורים ונכנסו לתכנון, זה כל הנושא של, שוב, התייעלות אנרגטית, שימוש בגלאים, שזה לא היה טריוויאלי לדיור הממשלתי, בכל החדרים, נושא של תאורה, שהרבה הרבה הרבה פעמים יש עודף תאורה, יש תכנון מכל מיני סיבות, שלפעמים מגיע ל-50 וט למטר מרובע, והמספרים הנכונים הם איפשהו באזור השבעה ותשעה וט, ובטח היום נמלד אפשר להגיע למספרים האלה, אז כדי להקטין את התאורה ולהפוך אותה לתאורה חסכונית כמה שיותר, מודל אנרגיה, זה כלי תכנוני חיוני, מאוד מאוד חשוב, הוא מודל אנרגיה, ופה אנחנו עשינו מודל אנרגיה לא של תקן 5281, אני בהמשך לדבר על התקן, אלא מודל whole building simulation, זאת אומרת מודל שלוקח גם את התפקוד הפסיבי, שמאוד הסברתי אותו בהתחלה, אבל הוא גם מכניס את כל המערכות, והוא מסתכל לא רק על דיפולטים, כי ב-5282 יש לנו דיפולטים, יש COP של מערכת מיזוג 3, אבל בפועל אנחנו רוצים שם 4.5, זה הרבה יותר טוב, אז איך אנחנו ממדלים את זה? חייבים לעשות מודל, מלא של כל מערכות הבניין, והמודל המלא הזה בעצם מאפשר לנו ממש לרדת לרזולוציה מאוד מפורטת של בחינה של חלופות, כדי באמת למצוא את החלופה המיטבית, ופה אנחנו רואים
לעומת חלופת הבסיס, איך אנחנו יכולים לצמצם את צריכת האנרגיה על ידי שימוש, או בתכנון ביו-אקלימי פסיבי, ואליו להוסיף כמובן את המערכות אנרגיה המתקדמות, ואליו להוסיף את המערכת הפוטו-וולטאית ולעמוד בדרישות המכרז שהיו ל-80%. הנתונים האלה הם נתונים כספיים אמנם, אבל הם כבר פורסמו, הם חלק מהמכרז, אז אין בעיה להציג אותם, אבל זה גם חלק מהתהליך שבוצע פה כדי לבדוק שבאמת בסוף המערכות הן לא מערכות איזוטריות ש... עולות המון כסף וחוסכות ככה וככה, ועם החזר השקעה של 70 שנה, לא. היה פה הגדרה מאוד ברורה של 6 שנים החזר השקעה, ובעזרת הניתוחים האלה, בסוף הגענו לקונפיגורציה המיטבית מבחינת מערכות האנרגיה, ביחד עם התכנון הפסיבי, כדי לעמוד בדרישות המכרז. זהו, הבניין עובד, כאן רואים אותו לפני ההקמה של המערכת הפוטו-וולטאית, וזה בכלל סוגיה עצובה, ששנה אחרי הקמת הבניין, ולא באשמת חלילה מישהו מהמעורבים פה, אבל התהליכים עדיין מול חברת חשמל, מול רשות חשמל, הם ארוכים מדי, הם בדרך כלל לא כל כך יודעים להתמודד עם מבנים חדשים, אני מקווה שזה ישתנה, או אולי כבר ישתנה, אם תרצו לעדכן אותנו, אלעד, רוני. אבל בכל מקרה, אני אומר שעדיין המערכת הזאת היא כבר מותקנת, אבל היא עדיין לא מחוברת, כאן אנחנו רואים תהליך ההקמה של הגג, ככה זה נראה, והנה מה שדיברתי קודם, אנחנו רואים את אותם פתחים שבהם יש פליטה של אוויר, אבל מצד שני אנחנו רואים את הכיסוי המאוד מלא, דרך אגב ההשקבה האופקית היא באמת קצת מקטינה לנו את ההחזר השקעה, זאת אומרת היא מעריכה את ההחזר השקעה, אבל באופן מעניין היא דווקא מגדילה את ה-NPV, זאת אומרת, כל פוטון שפוגע בגג הזה, אין לו הסתרות עצמיות, וגם בשעות המאוחרות אחרי הצהריים, בגלל השקבה השטוחה, אנחנו נקבל יותר אספק של הגג, שזה מעניין, ובדרך כלל לא רואים את זה בפרויקטים בישראל, אבל מסתבר שזה עובד. את התמונה הזאת אני נורא אוהב, זו תמונה שצולמה איפשהו ביולי, לקראת הצהריים, ואנחנו רואים, אתם רואים את הצל על הצלל, והקיר הדרומי של הבניין, ואנחנו רואים שהשמש עושה מה שאומרים לה, והצללות הקטנות האלה, מאוד קטנות בסך הכל, שתוכננו ככה שהם יצלילו בעונות החמות על החלונות האלה, הן כמובן מאפשרות לחסוך אנרגיה ולחסוך בעומס מיזוג בחדרים, אבל מאפשרות דבר עוד יותר יפה, זה לשכות השופטים שם בקיר הזה, השופטים לא צריכים להוריד וילון, בעצם אין להם מצב שהם צריכים להגן על החלון מפני השמש, ולכן הם מקבלים נוף, יש פה נוף, ולכן תראו לכם את איכות החלל הזה, שאתה גם חוסך אנרגיה ואתה גם מקבל מבטים לנוף, והכל בזכות תכנון פסיבי סולארי נכון, העמדה הנכונה של הבניין, ו-20 סנטימטר בליטה של מדף, 30 סנטימטר בליטה של מדף שמצליל. שקף אחרון, הבניין הזה הוא הבניין הראשון בישראל שקיבל דירוג 3 כוכבים, אז אם דיברו לפני זה על בנייה ירוקה ואיפוס אנרגטי, זה הולך באותו כיוון, באותו וקטור. בניין שהולך להיות מאופס אנרגיה, הוא גם יגיע לדירוג הגבוה של הכוכבים, העבודה פה בוצעה ביחד עם נעמי גלברט, והיא עשתה פה עבודה נהדרת, אז באמת זה הישג, וזה הפרויקט. ואני אסיים רגע בשקף האחרון, אז תראו, אני חוזר רגע להתחלה ולרקע של ההתחלה, אנחנו, העולם נמצא בתחילתו, הוא כבר נמצא בעיצומו של שינוי מהותי של סקטור הבנייה, אני חושב שישראל היא עדיין לא מובילה בעולם, יש לנו מה ללמוד הרבה, אבל אנחנו מדינה אמנם עם פערים גדולים בקליטת עלייה, בנינו פה 70 שנה מאוד מהר וזול, אבל אנחנו מדינה מאוד טכנולוגית, אנחנו לדעתי סוגרים את הפער, וזה כל בניין כזה הוא פעולה קולקטיבית שמצטרפת בסוף לאימפקט גלובלי, שאותם יעדים מאוד גדולים של מעלה וחצי, הם בנויים מאלפי ומאות אלפי בניינים כאלה ברחבי העולם. אין ספק שזו משימה קשה, אבל היא אפשרית. ובנימה הזאת אנחנו נסיים. תודה. תודה רבה לך, חן, ותודה רבה גם נירית, שכחתי לומר לכם קודם, כי ישר גלשנו לשאלות. יש לנו עוד כמה דקות. וגם חן איתנו, נכון? אז אולי דברים ספציפיים שנשאלו לגבי ההרצאה, אפשר כרגע גם אפשר לעלות מעבר לצ'אט אם מישהו מעוניין לשאול אתכם ישירות. אני
רק אציין ששלחתי בצ'אט את המצגת של אוריאל. היא פה, ואתם מוזמנים להוריד אותה. נשלח ב-10:52. אני רואה שבעודנו פה מחכים שישאלו שאלות, אז ירון קריב שואל שאלות בצ'אט, אז אולי נתייחס אליהן. ירון, אתה רוצה פשוט לשאול רגע? שאתה מעדיף את האנונימיות. אז אני אקריא את השאלה, אוקיי? האם יש כוונה לחייב שהקמת בנייה ציבורית תהיה עם מדריכלים, מהנדסים, יועצי תאורה ומיזוג שעברו הכשרה ירוקה? זאת אומרת, להפחית מבנים בהם השמש זורחת מצפון מערב בסימולציה של האדריכל. האם יש כוונה לחייב העסקת יועצי אנרגיה? הבנייה בישראל מתאימה לשוודיה, עם קירות זכוכית וגגות מרשימים בשביל צילומי רחפן, שמונעים מערכת סולארית. חייבים לחשב מסלול מחדש. מה זה מדפי שמש? זו טכנולוגיה של איש המערות, אבל בארץ פחות מכירים אותה. אבל נראה לי השאלה ברורה. השאלה די ברורה. חן, אתה רוצה להתייחס? כן, אני חושב שהספקטרום פה הוא רחב, אז התשובה הזאת יש לה בטח הרבה, השאלה הזאת יש לה הרבה תשובות. אני רואה את דווקא בסקטור הציבורי והמסחרי, משרדים וכדומה, הדרישה לרמות הגבוהות ביותר של בנייה ירוקה היא מגיעה מהלקוחות, וזה המצב הנכון. זה אני חושב המצב של הווין-ווין, שבסוף יש דרישה של חברות בינלאומיות, חברות ישראליות, שבאמת, תראו, אנחנו רואים למשל, תיכנסו הם לאתרים של מיטב התאגידים הבינלאומיים, הם מדברים על איפוס פליטות, הם מדברים על לקחת אחריות על איפוס פחמן, שחברה כזאת בינלאומית, אינטל, גוגל, מייקרוסופט ואחרות, בונות בישראל, אז הן מחפשות גם כן לצמצם, וכמובן לנסות להגיע לאפס. אז במקרה הזה, למשל, של בניינים האלה, הצוות הוא מוכוון לזה יותר. להגיד לך שכל האדריכלים יודעים עכשיו איך לתכנן בנייה ירוקה, עוד לא. אני מקווה שזה ישתנה קצת, ואני מקווה שבאמת תהיה הבנה גם של כל האדריכלים לגבי האחריות שיש להם. דווקא עם המהנדסים, אני חושב שיש לנו מהנדסים נפלאים, והם יודעים להביא את המערכות החסכוניות ביותר. יש פה בפירוש... האם לדעתך היום באקדמיה את המהנדסים של עשרות שנים הבאות, מלמדים אותם איך לחשב מעבר חום כולל בין הקירות? לפי מה שאני הבנתי, התשובה היא לא. זה הזוי, המהנדסים שהיום מלמדים אותם, בכלל לא מעניינים אותם בנושא של מעבר חום. אז אני מעביר קורס באוניברסיטת תל אביב ל-140 אדריכלים, סטודנטים לאדריכלות, ואני מלמד אותם. זאת אומרת, אין מה לעשות. אתה כן, זה אני רגוע. אני חרוך. בסדר, אני אומר עוד פעם, האתגר הוא גדול, אבל יש פה הרבה דברים שקורים, אני חושב שהכנס החשוב הזה סקר חלק מהם, יש דברים שצריך להכיר שקורים במקומות נוספים, שקשורים לאיפוס אנרגיה בבניינים, אז יש, אני חושב שתראו, אנחנו יכולים להיכנס למין חוסר עשייה כזאת של להגיד לא יקרה פה כלום, ולכן לא נעשה כלום, אני יודע שאתה לא מתכוון לזה אפילו, אבל אנחנו כן צריכים לנסות להסתכל על החצאי כוסות המלאות, הן קיימות, ואנחנו צריכים בעיקר להבין שצריכים להגביר את הקצב. זאת אומרת, אנחנו עושים פה ושם דברים, אנחנו לא עושים את זה מספיק מהר. זה לא רק אצלנו בישראל, זה גם בעולם. ועוד פעם, יש הרבה דברים לשאוב מהם השראה בעולם. אז עוד פעם, כל אחד אני חושב צריך לנסות בגבולות ההשפעה שלו, לקחת את הדברים האלה כמה שיותר קדימה, הפתרונות הם כן צריכים להיות כלכליים. אני חושב שאף גוף פה, בטח בשיחה הזאת, לא במצב שהוא יכול להיות פילנטרופ, אז צריכים לחפש את המודלים הכלכליים והם קיימים. מישהו פה שאל על חגית, על כמה פרויקט הזה היה יותר עקר מפרויקט מאופס, לא מאופס אנרגיה, אז אנחנו באופן סיסטמטי, וזה גם בעבודה שבזמנו עשינו עם משרד האנרגיה, רואים שהמערכת הכי עיקרה היא מערכת הפוטו-וולטאית. by far, זאת אומרת, אפשר גם לדבר על צ'ילרים ועל הוספת בידוד ושיפור חלונות, אבל המערכת הכי יקרה זה המערכת הפוטו-וולטאית, ולה יש כבר תוכנית עסקית, וכולם מכירים אותה ויש לזה מימון היום בנקאי של 100%, זאת אומרת, זה כבר יודע להחזיק את עצמו, ואפשר להישען על האלמנט הזה, שהוא האלמנט הכי גדול,
ולראות באמת איך בצורה כלכלית מוסיפים גם אלמנטים אחרים. ובנייה של בניין זה לא שוד, וכאילו, וסופרים את הכסף. אנחנו בונים בית ספר שנים. זה לא החוכמה לראות האם זה עלה לנו את השני מיליון שקלים, או שני מיליון שקלים, 200,000, וואו, אנחנו חייבים לחסוך את ה-200,000. אנחנו נשלם הרי מיליוני שקלים במשך עשרות שנים, העיריות לא הולכות לשום מקום, הם משלמים את החשמל הזה גם אחר וגם בעוד שנתיים. זה חייב להיות חלק מהמכלול, היות וחסר ידע. המדינה צריכה להגיד, את רוצה להקים בית ספר עם הכסף שלי? אין בעיה. האדריכל שלך חייב לדעת מאיזה כיוון זורחת השמש, מה שלא תמיד קיים היום. זה הזוי, אבל זה לא קיים היום. ירון, תודה לך. מפה אבל אנחנו ישירות הולכים לנורווגיה. אני שמחה להציג את דן זוהר. דן, אתה איתנו, נכון? כן, אוקיי. אדריכל דן זוהר, מייסד ושותף ביוגן זוהר ארכיטקט, שהם זוכים קבועים בתחרויות ארכיטקטורה ואומנות לאומיות ובינלאומיות, ואורח קבוע בכנסים באירופה ובישראל, אני מאוד שמחה שאתה איתנו. ואתה תדבר גם מקומי וגם גלובלי, גם פרויקטים שאתה ליווית ועשית, וגם דברים שאולי אפשר לייבא לפה, ולקחת מהם השראה. היי, שלום לכולם. רואים את המסך שלי אולי? רואים, רואים. יופי, כן. תודה. אני אתחיל בכל כך, תודה רבה שהזמנתם אותי, ותודה רבה לכולכם, כי אתם עוסקים במלאכה, ואתם בעצם העתיד שלנו והחלוצים, ואלה שהצלחתכם זה הצלחתנו. אז אני מאוד מאוד שמח להיות פה. ירון, ישירות לגבי השאלה שלך, יש לי הרבה מה להגיד על זה, אני לא אתחיל עם זה, כי אחרת יגמר לי הזמן לפני שאני אתחיל לדבר. אבל אני יכול להגיד לך שלפחות לגבי ההערה שלך לשוודיה היא מאוד מאוד לא נכונה. ממש רחוק מככה בונים בשוודיה, בשוודיה לא בונים קירות זכוכית, זה ההפך הוא הנכון. יש הרבה מאוד קווים שהם סופר דומים בין אקלים קר לבין אקלים חם. המשרד שלנו מתעסק בתחום מאוד רחב של פרויקטים, פרויקטים של תיירות ואומנות ועד לפרויקטים של ייצוב אורבני. אני היום הייתי רוצה לדבר על המצב הזה שבעצם אנחנו מרגישים בנורווגיה שפה אנחנו נמצאים. אני חושב שגם בארץ אנחנו, כל מי שמודע למצב שלנו יודע שפה אנחנו נמצאים, אנחנו ממש לפני הטיפ האחרון, ומאוד מסכים, חן, ותודה רבה שהכנסת את הקונטקסט, מאוד מסכים לכל מה שאמרת לגבי זה שצריך להאיץ, לא רק בישראל, בכל העולם, אבל בישראל בפרט, כי ישראל מאוד מאוד חשופה לשינויי האקלים, והם ישפיעו עליה במידה יותר רבה, בטח יותר רבה מהמידה שזה משפיע בנורווגיה. נורווגיה זה מקום מטורף, וזה קצת מצחיק לשבת פה ולהגיד, אני עכשיו יושב בנורווגיה, להגיד שמקום אחר מישראל הוא מטורף, אבל זה מקום מטורף. ומאוד מאוד בקצרה, טיפ-טיפה קונטקסט, אנחנו נמצאים עם שטח של 385,000 מטר רבוע, באוכלוסייה של 5.5 מיליון איש, לעומת ישראל שהשטח הוא עשירית והאוכלוסייה היא פי 2 בגודל. כלומר, יש לנו מקום מאוד לא צפוף, עם הרבה מאוד כסף, במקום שיודע שיש לו את היכולת להניע מהלכים ולהוות דוגמה לעולם, ולוקח את זה מאוד ברצינות. המצב הוא מטורף כי נורווגיה הפכה בתוך 30 שנה מהמדינה הכי ענייה באירופה למדינה הכי עשירה באירופה, והתוצר הלאומי הגולמי שלה צמח במהירות גדולה מאוד, הם ידעו להתמודד עם זה בצורה יפה. וכבר בשנת 2000 הם בעצם החליטו שהם רואים שעתיד הנפט הולך להיגמר, ושהם צריכים לעשות מהפך ולשנות את התפיסה שלהם, לפתח אנרגיות מתחדשות ולהפחית בכמות הנפט כל שנה שעוברת, וזה באמת קורה. כל הצמיחה הזו זה הצמיחה של החזית של אוסלו לכיוון הים במהלך של 15 שנה האחרונות. הסאונה שאתם רואים שם באמצע זה השאריות האחרונות של מה שהיה פעם, וברקע אתם רואים את המבנים החדשים שהם אגב כולם עומדים בתנאים מאוד קריטיים של איכות סביבה, של בנייה ירוקה שתכף ניכנס אליהם. אוסלו זכתה גם בתור העיר בירה הירוקה של אירופה בשנת 2019, ואני לא אומר את זה כדי להשוויץ או כדי להראות כמה נורווגיה היא טובה, אני אומר את זה דווקא בגלל המצב ההפוך. אנחנו יודעים בנורווגיה היום שאנחנו בזבזנו 30 שנה בהבנה מה זה הפוקוס הנכון לשים אותו כשמדברים על איכות סביבה. כשאנחנו שואלים אנשים מה זה איכות סביבה ומה זה בנייה ירוקה, אנחנו מקבלים איזשהו בלל של מילים כאלה שאף אחד לא יודע באמת מה יותר חשוב ומה פחות חשוב,
והפוקוס הזה לדברים הנכונים לקח לנו 30 שנה להגיע. אנחנו התחלנו לבנות פסיר האוסס בנורבגיה לפני 25 שנה, ואנחנו היום יודעים שאנחנו שילמנו מחיר כבד על זה שהפוקוס היה לעשות נט זירו, או שהפוקוס היה לעשות זירו אנרג'י. הפוקוס השתנה במהלך השנים מאנרגיה לפליטות ומפליטות לכלכלה מעגלית. אם אני מסתכל על התקנים הנורבגיים, אז התקנים מתחדשים בכל 5 שנים, שאתם רואים בצהוב את צריכת האנרגיה, שאנחנו מוגבלים לכך שצריכת האנרגיה במבנים תרד בכל שנה, ומ-2020 בעצם אנחנו מחויבים לתחילת ייצור אנרגיה ולהגיע ל-almost zero energy מ-2020, שב-2025 אנחנו צריכים להיות לגמרי ב-zero energy במבנים. החיסרון בתפיסה הזאת הוא שככל שאנחנו מנסים לאפס את האנרגיה, אנחנו משתמשים ביותר חומרים. וככל שאנחנו משתמשים ביותר חומרים, אנחנו משתמשים בהמון אנרגיה בחומרים עצמם, ביצור שלהם, בשינוע שלהם, בתחזוקה שלהם. ולכן האתגר שלנו בעצם הוא לעבוד עכשיו עם החומרים, יש פוטנציאל אדיר בעבודה עם החומרים, והפוקוס משתנה, או השתנה כבר לפני כ-5-10 שנים, מכיוון של להסתכל על פליטות כוללות בבנייה, ולא רק כמות האנרגיה. קחו לדוגמה את זה שבנורבגיה 98% מהאנרגיה שמיוצרת היא אנרגיה של הידרו, שלא מייצרת פחמן, ולכן זה לא כל כך קשה לבנות אולי זירו אמישן. אז הנורבגים עשו מהלך מעניין שאמרו, אנחנו לא מחשבים פליטות לפי האנרגיה הנורבגית, אנחנו מתייחסים למיקס האנרגטי של אירופה, כדי שזה לא יהיה לנו יותר מדי קל. הדבר המעניין בבנייה של זירו אמישן, ואני עכשיו מזכיר שכשאנחנו מדברים על זב בצפון אירופה, אנחנו לא מדברים על זירו אנרג'י, כי זה לא כל כך מעניין כמה אנרגיה אנחנו מתמשים, מה שמעניין בסופו של דבר כמה אנרגיה מלוכלכת. זה מעניין כמה פליטות אנחנו פליטים. כמובן שהפחתת כמות האנרגיה חשובה בצד בדרך, אבל זה לא המטרה הסופית, זה מטרה, זה איזושהי תחנת בעיניים. הדבר המעניין הוא שכשסיימנו לבנות את הבניין, אם אתם מסתכלים פה, זה הפליטות של בניין. כשסיימנו לבנות את הבניין ועוד לא נכנסנו אליו, אנחנו כבר פלטנו יותר מחצי מכמות הגזי חממה של הבניין. זה דבר סופר חשוב, כי אנחנו מחויבים להפחתות לפי הדוחות האום או United Nations, להפחתות, וההפחתות האלה צריכות לקרות עכשיו. ויש הפחתות שקורות במיידי, כמו הפחתות של חומרים, ויש הפחתות שקורות לאורך זמן, כמו למשל התחזוקה של הבניין. אז זה לא חשוב להסתכל רק על ההפחתות, זה חשוב להסתכל מתי ההפחתות קורות. הפוקוס מפליטות גז בעצם השתנה גם הוא, כי הבנו שגם פליטות גז זה דבר חשוב בדרך, אבל זה לא הדבר העיקרי. הדבר האחרון החשוב הוא הידלדלות מקורות כדור הארץ. אנחנו רואים היום שקשה מאוד להשיג חומרים, החומרים יותר יקרים, והפוקוס הופך להיות יותר לכיוון של כלכלה מעגלית, ואיך אנחנו יודעים לבנות מבנים מעגליים שיודעים להתפרק ולהתחבר מחדש, מה שקוראים לה בעצם DFD, Design for Disassembly. הטבלה הזו זו טבלה שאנחנו עושים בפרויקטים Innovation Norway, בעצם תחת הממשלה פה, שמגדירה את טבלת החומרים בעצם, זה מה שיש לנו, טבלת המחזוריות, ומגדירה איזה חומרים נעלמים מהשוק ומתי הם נעלמים מהשוק. כלומר, אם אני אסכם את מה שאמרתי עד עכשיו, הפוקוס התחיל בנט זירו לפני כ-25 שנה, הפך להיות Zero Emission Buildings, Zero Emission Neighborhoods ו-Zero Emission Cities, שאנחנו עדיין נמצאים שם, זה עדיין נקודה משמעותית, אבל הוא המשיך הלאה לכיוון של כלכלה המעגלית. וזו צורת חשיבה שונה. וההגשה היא שהסיכון הוא בעצם שאנחנו נגדיר את ה-Zero Energy כתחנה סופית, כמו שקרה בנורווגיה, במקום להגדיר את זה מראש כתחנת ביניים, כי אנחנו יודעים לבנות מבנים פסיביים שהם לחלוטין רעילים לסביבה, שהם יהיו אסון אקולוגי בעתיד. אז חס וחלילה לא להסתכל על זה בתור, הנה בנינו בית פסיבי והצלחנו, צריך להסתכל קצת מתחת למכסה מנוע ולהבין באמת מה יש פה מבחינת הכוונות שלנו והעתיד שלנו. לפני 4 חודשים נורבגיה הוציאה את האסטרטגיה שלה כדי להוריד את השימוש במקורות, אסטרטגיה עם 7 שלבים, וקצת מעניין לראות, הרפורט הזה בעצם שקוראים לו The Circularity Gap Report, הוא מדבר על אוכלוסייה קטנה עם הרבה כסף שמקציבה תקציבי ענק כדי באמת להצליח ולהראות לעולם, תראו כמה אנחנו מצליחים, והיא מודדת כמה באמת אנחנו היום מעגלים, כלומר כמה חומרים אנחנו לא עושים להם מחזור, אנחנו לא עושים להם ריסייקל, אלא אנחנו משתמשים בהם כמו שהם יודעים לפרק אותם ולהרכיב אותם מחדש.
והאחוז הוא מאוד עצוב. אנחנו בסך הכל 2.4% מהגלים. וזה אומר ש 97.6% מהדברים, מהמוצרים שאנחנו מכניסים לנורווגיה, לא מתעגלים. אנחנו חייבים להעביר אותם תהליך נוסף ולהשתמש שוב באנרגיה להשתמש בהם חדש. הדבר הזה הביא הבנה גדולה לכולם שיש פה בעיה. אנחנו יודעים שהמסיבה נגמרה ואנחנו יודעים שאנחנו נמצאים באיזשהו hangover ורציני מאוד שאנחנו לא יודעים לאן הולך. זה לא בא כדי לבטל את הדברים הקטנים. אנחנו יודעים שהפוקוס על האנרגיה זה הצעד הראשון, והטבלה הזאת שכולכם מכירים בטח של הפחתת האנרגיה היא הצעד הראשון כדי להתקדם הלאה, אבל היא בטח ובטח לא הצעד האחרון. עכשיו אני אכנס טיפ טיפה יותר לנושא של, של היום, שזה נושא של אנרגיה, ומאוד בקצרה כי כבר נגעו בזה לפני זה. הרעיון הבסיסי הוא מאוד פשוט. אנחנו צריכים להפחית את צריכת האנרגיה במבנים, ואנחנו צריכים להגדיל את ייצור האנרגיה כדי להגיע לקו של הנט זירו, של הזירו בלנס במבנים. הדבר הזה, כשמסתכלים על פסיב האוס, אז איך הוא נעשה? הוא נעשה בחמישה אלמנטים בסיסיים. בידוד יותר טוב של המעטפת, גם בקירות, גם בתקרה, גם ברצפה וגם בחלונות. Balance ventilation, שאנחנו שולטים בכל האוויר הנכנס והאוויר היוצא, ביחד עם מחליפי חום, עם דרישה של מינימום להחלפת החום. איתום של המבנים, עם בדיקות לחץ, והקפדה על גשרי קור חום. שוב, לגבי זה, האם הפתרון הזה הוא פתרון איכותי לסביבה? הוא איכותי לסביבה, אבל זה לא מספיק להגיד את זה ככה, הוא איכותי בכך שהוא חוסך אנרגיה, הוא יכול להיות גם מאוד רעיל לסביבה ומאוד מזיק לסביבה. זה גם משהו שהבריטים הסתכלו עליו וראו אותו, והם אמרו, הוציאו דוח לגבי זה, האם באמת passive house זה הדבר הנכון, ואנחנו מסתכלים היום על zero emission buildings, זה zero emission, בדרגות שונות, בדיוק כמו שהיה ב-passive houses, דרגות שונות של מה צריך להפס פה, מה נכלל ומה לא נכלל. כל השאלה שנשאלו קודם לגבי אנרגיה, הפתרונות האלה ניתנים כבר היום לגבי emissions, זה צריך להסתכל עליהם, בעיניי זה הרבה יותר משמעותי ובאמת חשוב. כששמים בגוגל בית פסיבי, אנחנו מקבלים כל מיני מבנים כאלה קטנטנים. אז רק רציתי להראות שזה, בתים פסיביים זה כבר לא מבנים קטנים, בתים איכותיים לסביבה ו-zero emission זה כבר לא מבנים קטנים, זה המבנים הכי משמעותיים בחברה שנבנים פה. זו הספרייה הלאומית של אוסלו, זה בניין פסיבי עם קונספט אנרגטי מאוד מורכב של הרבה מאוד מערכות. גם בנורווגיה יש לנו בעיות שקיימות בארץ, יש לנו מוגבלות של תנאי שמש, יש הרבה מקרים שבנים לגובה, הגג קטן מדי, כלומר, זה לא רק תאים פוטו-וולטאים. אי אפשר לחשוב שפה נשים פה תאים פוטו-וולטאים וסיימנו את כל הבעיה. צריך מערך שלם אנרגטי איך לפתור, איך לפתור את הקונספט האנרגטי של הבניין. במקרה הזה זה הספרייה הלאומית, זה בניין פסיבי, זה בניין שהוא לא זירו אמישן, הוא הפחית את כמויות האמישן ב-50% לדוגמה, זה מבנה של 25,000 מטר. מבנה אחר שהוא כמעט זירו אמישן והוא פסיב האוס, זה המוזיאון הלאומי של נורווגיה שסיימו לבנות אותו עכשיו, מבנה של 55,000 מטר רבוע, די מרשים שמצליחים להרים מבנים כאלה ומבנים פסיביים. ו-Zero Emissions, ואגב, כל המבנים האלה הם חלק מאיזושהי יוזמה עירונית פה שקוראים לה Future Built, יוזמה של הקמת 50 מבנים לדוגמה במשך 10 שנים, שהם כבר כולם הוקמו, וחלוקת הידע, כלומר, אם תיכנסו ל-Future Built, אתם תוכלו לראות את הפרטים הטכניים, את כל הנתונים של המבנים האלה וללמוד אותם, גם בנורווגית וגם באנגלית. מבנה אחר תחת Future Built זה המוזיאון של מונק, גם זה מבנה של 25,000 מטר רבוע, passive house, במקרה הזה הוא צורך חלק מהאנרגיה שלו מגיעה מהים על ידי משאבות מים מהים, ובעצם גם שימוש לקירור וגם שימוש לחימום. אז זה רק כדי להראות שזה, מדברים על בנייה באיכות סביבה, זה כבר לא משהו שהוא, זה לא מבנה שהוא או ירוק או לא ירוק, כל המבנים ירוקים, במידה זו או אחרת, יותר ירוקים או פחות ירוקים, אבל זה כבר לא שאלה יותר. והשאלות האם צריך יועץ לאיכות סביבה, יועץ לאיכות סביבה זה לא מספיק. בן אדם אחד לא יכול לשלוט את כמות הידע הנדרשת, זה מערך שלם של יועצי לאיכות סביבה שהם ספציאליסטים, כל אחד בתחומו וצריך מישהו לרכז את האינפורמציה, כי זה נהיה יותר מורכב, הטכנולוגיה מתקדמת בקצב אדיר, וצריך מישהו שעוקב עם היד על הדופק לאורך כל הזה, וזה בלתי אפשרי שבן אדם אחד יעשה את זה, אם מתכוונים לזה ברצינות. הפרויקט האחרון שרוצה להראות לפני שניכנס לפרויקט לדוגמה, זה פרויקט שבו, של Future Build 2, בעצם זו היוזמה החדשה של Future Build שאנחנו יועצים בה, כשהפוקוס התחלף לכלכלה מעגלית. המבנה הזה הוא מבנה שהוא 80% מעגלי, כלומר כל החומרים פה הם חומרים מעגליים,
ורק בעקבות זה הוא הפחית גם את כמות ה-CO2, אם אין לו את הרמה של 75%. וזאת אומרת, זה אפשרי. במאמץ שלם של איך לעשות מבנים מעגלים, הוא פורסם הרבה מאוד, והוא גם שינה את התקנים למה זה בנייה מעגלית. אנחנו עכשיו עובדים תחת ממשלת נורווגיה, בעצם פרויקט של סירקולר האוס, שאולי יש לי שקופית אחת, שתיים עליו. אוקיי. יש לנו 45 דקות, אני אנסה ככה לדבר מאוד מהר. הפרויקט הזה שאני אדבר עליו עכשיו הוא פרויקט של שכונה, שכונה ירוקה של passive houses, שהם לא zero energy, הם כמעט zero energy, והם גם מפחיתים את כמות ה-emissions של CO2, של גזי חממה, ב-55%, שזו הייתה הדרישה בפרויקט. כן, אני ממש מצטערת שאני כותב, פנו אליי שני אנשים שביקשו, אם יש אפשרות מעט להגביר את הכל. אתה בחלל משותף, וזה לא מתאפשר. אני יכול אולי לקדם אליי, בוא נראה את המצלמה, אולי יש לי יותר טוב. עכשיו שומעים יותר טוב, או שאני אשנה את המיקרופון. אם לא שומעים יותר טוב, תגידו לי, אני אשנה למיקרופון אחר. אוקיי, אז הפרויקט הזה בעצם הוא סופר מעניין לישראל, ותמיד השאלה היא, כשמראים פרויקטים מחול, זה אוקיי, איך זה באמת רלוונטי אלינו? אני רוצה להגיד שזה סופר רלוונטי לישראל, יש לנו בדיוק את אותם הקשיים שיש בישראל, ורוב המערכות הן רלוונטיות אחד לאחד, לפעמים בכיוון ההפוך, אבל אם ניכנס לעומק, אני רואה כמה שזה רלוונט, ולקחתי בכוונה את הפרויקט הזה, שהוא פרויקט בקנה מידה קטן, שהוא פרויקט באזור יחסית מאוד נכשל של העיר, רובו פליטים, כ-40% פליטים, האנשים שגרים פה, וגם בשבילם בונים בנייה איכותית לסביבה, ותמיד עושים ניתוחים של LCA ו-LCC, כלומר של עלויות הבנייה לפני, ועושים השוואה, או בעצם comparative analysis של העלויות, לפני שיוצאים לדרך בפרויקט הזה. הפרויקט הזה הוא פרויקט של Future Build, כמו שאמרתי לכם, זה פרויקט שבו אנחנו בעצם נדרשים לבנות שכונה של 40 יחידות דיור, השכונה היא שכונה להשכרה, בעצם לעזור לאנשים שנכנסים, קונים את הדירה הראשונה שלהם, שוק מאוד מאוד קשה להיכנס אליו בנורווגיה, כמו בארץ, מאוד קשה לקנות את הדירה הראשונה, והרעיון הוא בעצם לתת להם פתרון ל10 שנים, לשכור דירה די בזול, עד שהם יצליחו לצבור לעצמם מספיק כסף. כמו שאמרתי, אזור די נכשל, נקודת היציאה לחישובי CO2 היא כזו שלוקחים בחשבון גם איפה האתר ולוקחים במקרה של פרויקט מגורים פרטי 60 שנה קדימה, ואנחנו לוקחים בחשבון איך הם מגיעים לעיר לעבודה ואיך הם חוזרים מהעיר, ועצם זה שהפרויקט הזה נמצא רבע שעה נסיעה מהעיר, זה דבר שמגביל אותנו מאוד ביכולת שלנו לעמוד בדרישות ה-CO2, כי כל הנסיעות האלה נחצות לחישוב שלנו. אוקיי, אני לא אכנס כל כך למה שעשינו באתר, אני יכול להגיד שאנחנו ממקמים פה בעצם, יש לנו מבנה קיים, המבנה הקיים הזה אנחנו החלטנו לשמר אותו, למרות שזה עולה יותר כסף, לשמר אותו ולהפוך אותו ל10 דירות, הוספנו עוד ווליום של 30 יחידות דיור, פירקנו אותו ל2 כדי להכניס כניסות אוויר, ופתחנו לכיוון דרום, שאנחנו רוצים את השמש לכיוון דרום, לשלוט בה, שזו החזית הכי חשובה גם בארץ וגם פה, פתחנו את כל קומת הקרקע, שזה רעיון של social sustainability, שזה דבר סופר חשוב גם כן, בעצם איך לגרום לאנשים ליהנות במקום שהם גרים בהם. אנחנו יודעים שאחד הדברים שהכי משפיעים על איכות סביבה, זה המעבר של אנשים מדירה לדירה. כשעוברים, עושים שיפוצים, כשעושים שיפוצים, משתמשים בחומרים, הדברים האלה אנחנו מנסים למנוע אותם על ידי יצירת מקום יחיה שהוא נעים. אוקיי. אז בעצם יש לנו 30 יחידות דיור, שזה איזשהו מודול שחוזר על עצמו, והנקודת יציאה בעצם הפרויקט עומד על 3 רגליים. הרגל הראשונה זה הרגל הסוציאלית, זה קיבוץ, אם אני לא טועה, בטלפה, שהראינו לנורווגים ואמרנו להם, בואו ננסה להבין את המודל הזה, ובואו ננסה להבין מה החולשות שלו ומה החוזקות שלו, ואיך אפשר לתרגם את זה לתרבות הנורווגית. אנחנו עשינו כמה פרויקטים כאלה של קיבוץ לפני זה, שנאי חשמל הזה שאנחנו הפכנו אותו בעבר למבנה משותף לקהילה, זה היה פרויקט שהיווה לנו בעצם את נקודת היציאה למה זה social sustainability. זה מבנה של שנאי חשמל, שעומד במרכז שכונה של 200 משפחות, במרכז אוסלו, ואנחנו בעצם יזמנו פרויקט שבו אנחנו הופכים אותו למבנה משותף מעין סוג של מתנס לקהילה, אך ורק לקהילה, לא למטרות רווח. וכשעבדנו עם זה כאדריכלים, אנחנו עשינו 3 דברים. אנחנו הקמנו אתר כדי להבין איזה פרוגרמה רוצים שיהיה שם, והזמנו את כל המשפחות להציע. מיפינו את השכונה והבנו מי עם המשפחות שקיימות שם, ומיפינו את כל האזור והבנו מי יש לו בנפיט מהפרויקט הזה. וכך עבדנו בעצם פרויקט שלהם בהתנדבות של 4 שנים,
שגרם, שנעשה לחלוטין בזירו אמישן, כשאנחנו מפיקים את כל האנרגיה משנאי החשמל, אתם רואים פה בתמונה מצד שמאל למטה, זה שנאי החשמל הקיים, קברנו אותו מתחת לאדמה, והעברנו עניבת חימום מפה, וצברנו את כל החום חזרה לבניין עצמו, והתקנו עוד תאים פוטו-וולטאים, ובעצם פרויקט בהתנדבות לחלוטין שהאוכלוסייה עושה בשביל עצמה, ומעלה לעצמם את רמת החיים ואת מחיר הדירות שלהם. ומאז בעצם קוראים את כל האירועים שקוראים בבניין הזה, והכל אירועים שהתחילו כמקום שהפך להיות אחד המקומות הכי אטרקטיביים באוסלו, אך ורק בעקבות איזשהו מיזם קטן שהתחיל כמעט משום דבר, והצורה שבה הוא נעשה הוא הרבה יותר חשוב ממה עושים, זה גם האופן שבה עושים, זה בעצם הפרויקט הוא התהליך יותר מאשר הפרויקט עצמו. אני אחזור חזרה לשכונת המגורים, זה היה הרעיון שלנו בעצם לקומת הקרקע במבנה המשותף. המבנה המשותף, משתמשים בו כמתנס, המבנה שהחלטנו לשמור אותו, קומת הקרקע, השתמשנו בו כמתנס משותף לשכונה, ככה שהיה אינטרס משותף גם לכל האזור בעיר שהפרויקט הזה יצא לפועל, וגם האנשים עצמם יותר נהנים שם ולכן עוברים פחות להיות. כשאנחנו עובדים עם זה, עם פרויקטים של social sustainability, שזה לחלוטין סופר חשוב מבחינת איכות סביבה, לא לשכוח את המשתמש עצמו, לא להסתכל אך ורק על המספרים של חיסכון באנרגיה, להסתכל גם איך לגרום לאנשים לא לעבור משם, לא לשפץ יותר מדי, כי המטרה שלנו בסופו של דבר היא לא רק אנרגיה, המטרה שלנו היא לשמור את רמות הזיהום, לשמור את כמויות האנרגיה ולשמור את האנשים גם שיהיינו איפה שנמצאים בהם. אני אדלג חזרה לתפיסה האנרגטית של הפרויקט הזה, אני לא אכניס אתכם, לא אלאה אתכם יותר מדי בפרטים, אני יכול להגיד שהפרויקט הוא פרויקט שמשתף פעולה עם בתי ספר הטכנולוגיים באוסלו, אנחנו ממפים איזה פרויקטים הבית ספר לאדריכלות יכול לעשות, הבית ספר לעיצוב יכול לעשות, איך הם יכולים לתרום לפרויקט הזה, אנחנו בקשר עם כל התעשייה המקומית, איקאה יושבים שם, למשל חנויות ענק, איך הם יכולים לתרום, האם יש להם רייטים, פייסבוק, יכולים לתת לנו את כל הכיסאות שהם מחליפים, כלומר, מידה מאוד מאוד גדולה של עירוב ציבור, ומידה מאוד גדולה של איך לחסוך מה שלא צריך לקנות כדי להקטין את כמות החומרים שמשתמשים. יש לנו 10 מקומות חנייה ל-40 יחידות דיור, זה הפחתה משמעותית לעומת רישות העיר, זה בעקבות זה שיש לנו תחבורה ציבורית מפותחת, אבל מה שעשינו זה שעשינו ממש כמו בקיבוץ, בעצם הסכם של שיתוף פעולה עם הקאר שיירינג של אוסלו, הם מקבלים מאיתנו 5 מקומות חנייה, ובתמורה הם נותנים לתושבים של הפרויקט תנאים הרבה יותר טובים להשתמש במכוניות האלה, כך שהם לא יצטרכו לקנות מכוניות שלהם. ממש קיבוץ. אותו דבר אנחנו עושים עם האופניים, בעצם יש אופני העיר, מקבלים מקום חניה אצלנו בפרויקט, ונותנים לנו תנאים יותר טובים להשתמש בהם, כדי שלא נצטרך לקנות אופניים. זה יצירה בסופו של דבר, מכיוון social sustainability, יצירה של מקומות מפגש לאנשים, כלומר שאנשים יפגשו אחד השני בבוקר, שזה לא יהיה מסדרונות שמצמצמים כמה שאפשר וחוסכים כמה שאפשר, אלא שיהיה מקום שבו אפשר לפגוש את האנשים, אפילו הדבר הקטן הזה של היחסים הבין אישיים בבוקר, שאתה פוגש את השכן שלך לפני שאתה יוצא לעבודה, הם סופר חשובים כדי שתהנה במקום שאתה נמצא בו. הדבר השני זה התפיסה הארכיטקטונית לפרויקט ירוק הזה, אנחנו עובדים פה בעצם עם תפיסה שצריך לבנות כמה שיותר קטן, ולפצות על, ככל שאנחנו מקטינים את גודל השטח של הדירות, אנחנו מגדילים את הווליום שלהם. יש לנו דירות של 3 חדרים, 2 חדרים וחדר אחד. הדירות של 3 חדרים הן על קומה אחת, 2 חדרים על קומה וחצי, והדירות של חדר הן על 2 קומות בעצם. תפיסה אנרגטית שכל הגגות, אנחנו בעצם מפנים את הגגות לכיוון דרום וכיוון צפון, כשכל הגגות לכיוון דרום מקבלים תאים פוטו-וולטאיים, וכל הגגות לכיוון צפון הן גגות ירוקים. אנחנו עובדים עם שיטת בנייה שמפחיתה את כמויות ה-CO2, זו שיטה שקוראים ה-CLT, שאנחנו גם מביאים אותה עכשיו לארץ, שיטה מטורסת לחלוטין, ואתם רואים פה את הגרפים האלה, זה כמויות הפליטות של עץ, לעומת אלומיניום ולעומת ברזל בצהוב. זו הפחתה מאוד משמעותית בשבילנו, מבחינת נקודת היציאה שלנו בחישובי CO2 למינים כאלה. אחד הדברים סופר חשובים שנגענו בו זה שיתוף פעולה מאוד מאוד מוקדם. אתם רואים פה שצוות יועצים שיתף פעולה, המאפרה כבר מלאה, אבל הנייר לגמרי ריק. כלומר, שיתוף הפעולה מתחיל מהשלב הראשון. אי אפשר להתחיל לעשות קונספט אדריכלי, ורק אחרי זה להביא את היועצים, היועצים חייבים להיכנס בשלב הראשון. המבנה עובד על בים כמובן, ייצור דיגיטלי לחלוטין, שמשונה לאתר, ופה רואים כמה זה חשוב ייצור דיגיטלי, כי אנחנו מנסים למקסם את החללים השותפים ולצמצם את החללים הטכנולוגיים והטכניים של המבנה.
הרכבה מאוד מהירה, רמת דיוק מאוד גבוהה, הפרויקט יורכב בחמישה שבועות, כשהכל בא מקורסם, כל המערכות בפנים, וכל הגימור הפנימי גמור. תפיסה האחרונה, הרגל השלישית שבעצם הפרויקט הזה עומד אליו, זה התפיסה של, התפיסה בעצם ה-environmental, במובן הרחב של המילה. כל מה שצומח באתר אפשר לאכול אותו, ואנחנו עושים גם ספר תפריטים לדיירים של, של הפרויקט הזה, כדי להבין מה אפשר, איזה מאכלים אפשר להכין מהפרויקט הזה. התפיסה של Integrated Design Process, IDP, או Integrated Energy Design, זו תפיסה מוכרת כבר, שבו היועצים מגיעים בהתחלה, ובעצם קובעים מהם האמביציה לפרויקט. האמביציה לחסוך באנרגיה, האמביציה אחת, זה הדבר הכי חשובה. פה הייתה האמביציה לחסוך ב-CO2 לפחות 50%, הדיסקוס של האם זה יהיה ליד או בריאם, החליטו שזה לא יהיה, והחיסכון באנרגיה לעשות את זה כ-passive houses, שלוקח מקסימום של 15 קילוואט, 15 קוטש מטר רבוע שנה. איך זה נעשה? זה נעשה, וזו גם הסיבה שהבאתי את הפרויקט הזה היום ולא פרויקט אחר, כי הפרויקט הזה הוא לא פרויקט של איזשהו קנה מידה גדול מאוד, זה פרויקט עם הרבה מאוד מבנים קטנים, שאין להם גג שיכול לספק לנו את הדרישה מבחינת תאים פוטו-וולטאיים, ולכן התפיסה האנרגטית פה היא מעניינת, כי היא משלבת די הרבה מערכות שביחד יצטרכו להביא אותנו לשאיפה שלנו, לשאיפה האנרגטית שלנו. אז במקרה הזה ישנם כמה דברים. אחד, אני לא יודע אם תמיד ההכפרה שלי? כן, כן, רואים דן. אוקיי, אז ככה, כל הגגות לכיוון, תמיד את המבנה החדש, פה יש 9 מודולים שחוזרים על עצמם. אני לא נכנסתי לעומק כי זה לא קשור לאנרגיה, אז אני ירדתי מזה קצת, אבל אני מתחיל גם דיברת קצת מהר. אבל עכשיו מבחינה אנרגטית, כל הגגות לכיוון דרום מכילים תאים פוטו-וולטאיים, ואתם רואים שלא כל כך מתאימים לזה. הם, יש להם משולשים עם גיאומטריות קטנות, זה לא נותן לנו מספיק מה שאנחנו צריכים. כל הגגות לכיוון צפון זה גגות ירוקים. הגג לכיוון דרום במבנה הקיים הוא עם פאנלים סולאריים, בעצם מים חמים. יש לנו 10 בארות גיאותרמיים כדי להביא חום מההר, שכל אחד מהם קדוח לעומק של 192 מטר, ושם הוא אוסף טמפרטורה של 13 מעלות, טמפרטורה קבועה של 13 מעלות. הבארות הגיאותרמיים מביאים לנו את כל החום שנצבר לחדר טכני שנמצא במבנה הקיים. ושם יש משיבת חום שמעלה את זה לטמפרטורה שאנחנו רוצים, בעצם לוקחת את הדלטה. העודף חום מהפאנלים הסולאריים שנמצאים על הגג לכיוון דרום, נשלחים לבארות הגיאותרמיים כדי לטעון אותם עוד יותר, כדי לתת לנו נקודת יציאה עוד יותר טובה למשאבת חום, שוב, כדי לחסוך באנרגיה. יש לנו פה סדנת אופניים בצד, שהיא גם כן סוג של מתנס, והיא סדנת אופניים במשך הקיץ, מתנס כזה וסקי באזור החורף, גם היא מכילה תאים פוטו-וולטאיים, והם הולכים להתאים את המכוניות החשמליות. העודף של התאים פוטו-וולטאיים נשלח למטה, לחדר טכני שנמצא מתחת למבנה הזה, והחדר הטכני זה בעצם מפצל את האנרגיה לכל הדירות הנדרשות. אנחנו בעצם מודדים הכל, אנחנו יודעים שהתנאי העיקרי לחסוך באנרגיה הוא שאנשים ישלמו אך ורק, אנחנו מדברים על פרויקט של שכירות, כן? שאנשים ישלמו אך ורק על האנרגיה שהם משתמשים בעצמם. כלומר שאף אחד לא ירגיש משלם על משהו שהשכן דורש. ולכן הכל נמדד, אנחנו מודדים מים וחום ואוויר, חשמל, הכל יש מדדים והכל נמדד והכל נמצא בטלפון אצל הדייר. כלומר זה חייב להיות נגיש. לדיירים להבין כמה הם דורשים, כמה הם צורכים. העודף של החשמל נשלח חזרה לרשת, ואנחנו מוכרים אותו. אנחנו מוכרים אותו היום ב-1.1 קרונה, בעצם משהו כמו 40 אגורות חזרה לרשת, וזה עדיין אפשר. עכשיו, דוגמאות איך זה נראה. פה אתם רואים את הפאנלים הסולאריים, עם הירידה לבארות גם. מצד שמאל למטה אתם רואים בעצם כאן, זה הקדיחה של בארות הגיאותרמיים. בסך הכל זה חור מאוד מאוד קטן, אנחנו שולחים לשם נוזל שאוסף את האנרגיה וחוזר חזרה למשאבת החום. אנחנו מפיקים 60% מהחום של המים האפורים, על ידי כך שאנחנו צוברים את כל, את כל המים האפורים בארבעה צינורות ורטיקליים, ואז יש לנו מין כזה קויל, מין סליל כזה שאוסף את החום, שנצבר ומחזיר אותו חזרה לבניין. לגבי תאים פוטו-וולטאיים, פתאום נמצא דוגמאות אליהם והחישוב שלהם. מבחינת עברור, אנחנו משתמשים בוונטילים שיש להם מחליף חום פנימי. אם אתם רואים את האלמנט הלבן שנמצא פה באמצע, זה אלמנט שיש לו מסה טרמית מאוד גבוהה, הוא עשוי מחיימר עם חורי ננו, חורים מאוד מאוד קטנים, וזה מין וונטילים שמחליפים כיוון כל 70 שניות,
כך שהאוויר החם שיוצא בטמפרטורה של 21 מעלות מחמם את האלמנט המסה, עם המסה הטרמית, וכשזה מחליף כיוון, האוויר הקר שנכנס מחומם על ידי אותו דבר. בעצם רעיון מאוד מאוד פשוט של מערכת סופר לואו טק שנותנת לנו heat exchange, שנותנת לנו בעצם שימור חום של 90% במהירות האיטית, שזה סופר גבוה. הכל מסורטט כמובן בבים, והמערכות הן מערכות מחורצות לפני זה, כמעט ואין עבודה רטובה באתר, מבחינת זמני ייבוש, מבחינת זה שאנחנו לא רוצים שהאתר יירטב במהלך עונת הגשמים. חיסכון, חישובי CO2 שמראים את כמות החיסכון, כשחישובי CO2 בנורווגיה, נורווגיה הייתה בעצם הראשונה בעולם ככל שאני יודע שהוציאה תקן לפסיב האוס, הם הציעו ב-2015 כבר פסיב האוס סטנדרד, והם הציעו ב-2018 את התקן לחישובי CO2. פה זה הולך לפי חומרים, טרנספורטיישן וצריכת אנרגיה. פה אנחנו חסכנו כ-52%, אני חושב, כשהדבר שהכי קשה היה לנו לחסוך בו בעצם זה באמת בתחבורה. הפרויקט צבר המון תשומת לב, קיבל הרבה... עכשיו, מה שחשוב מאוד לראות שזה, זה פרויקט שהוא לחלוטין low cost, זה אזור הכי נחשל של העיר, יש לנו לנולאום על הרצפה וחומרים סופר זולים, דיור בר השגה, והפרויקט הזה זכה בפרסים מהולנד ב-World Architecture Festival ועד לפרס אדריכלות הנורגית, שבו כל ציבור האדריכלים הנורגים מציעים מהו הפרויקט הכי חשוב של שנה שעברה. זה קצת מעניין לראות שציבור האדריכלים בוחר פרויקט שהוא דיור בר השגה בתור הפרויקט הכי חשוב, אך זה רק בגלל הפוקוס מבחינת איכות סביבה שלו. זה קצת מראה לאן הברנצ'ה פה הולכת ומה היא רואה לעצמה כעתיד האדריכלות פה באזור. ככה זה נראה עם הגינות ירק שלהם והרחוב מגורים החדש, עם המבנים החדשים. ועכשיו אני רציתי, יש לי עוד איזה 5 דקות, רציתי לדבר על 2-3 פרויקטים אחרים שאנחנו מתעסקים איתם, שהם מאוד מעניינים. פרויקט אחד זה פרויקט של בנייה מעגלית. אנחנו מחויבים ל-90% מעגליות בפרויקט שאנחנו עושים עכשיו תחת המטריה של Innovation Norway. כשכל הרעיון הוא, אם אתם זוכרים את הגרף של חישובי פחמן, אז כל הרעיון הוא שאיפה שאנחנו מתמשים הכי הרבה פחמן זה בחומרים עצמם, שכל החומרים האלה נוכל לדעת איך להרכיב אותם מחדש, ולכן החישוב הזה יראה אחר לחלוטין. ואם היום אנחנו עובדים ב-One-Click LCA לחישובי פחמן, אנחנו רואים ש-One-Click למשל הגיעו עכשיו עם המודול שלהם, שבו אפשר להכניס מספרים חדשים, מכיוון שהחומרים יכולים לדעת להיות מפורקים ולהשתמש בהם שוב פעם בעתיק. זה ישנה את הצורה שבה אנחנו חושבים, זה ישנה גם את כל החישובים שלנו העתידיים. אז בעקבות הפרויקט הזה אנחנו בעצם הקמנו סט של חוקים איך לעבוד מבנים מעגליים. למשל, אנחנו מייצרים את כל המבנים במקום אחר, זה פריפאבריקציה לטיוס של המבנה, ולכן אנחנו רוצים שהאלמנטים האלו יהיו אלמנטים לחלוטין סטנדרטיים, שאם אנחנו מפרקים אותם, יהיה מאוד קל להשתמש בהם בעתיד. אנחנו עובדים בתוכנות שמזהות את הכל כמובן בתלת מימד ושמות QR codes על כל האלמנטים, כך שכשאנחנו מרכיבים, כשאנחנו מפרקים אותם, אנחנו יכולים לסרוק את ה-QR code, ואז יש כבר לאדריכל שמקבל את החומרים האלה, קטלוג של גיאומטריות, גיאומטריה של האלמנטים, שהוא יודע איזה אלמנטים יש לו כדי להשתמש בעיצוב של המבנה הבא. אנחנו בונים את הכל בשכבות, לפי זמן המחיה של החומרים, כלומר השלד יש לו זמן מחיה יותר ארוך מהבידוד, הוונטילציה יש לו זמן מחיה יותר קצר, לפי זה אנחנו רוצים שהכל יהיה נגיש כדי שנדע לעשות את השינויים האלה, פה אתם רואים אלמנטים שמגיעים כבר עם הבידוד ועם החיפוי שמחושב לפי השנים שלהם. אנחנו עושים מחברים שיודעים להתפרק, אם זה על החיפוי, אם זה על השלד, בעצם לאורך כל האלמנטים, גם בגג, גם בקירות וגם ברצפה. וזה מעניין, זה סופר מעניין, אנחנו רואים את זה עתיד, אנחנו בעקבות זה גם הגענו לארץ ועשינו חברה בארץ שמייבאת את שיטת הבנייה הזאת שקוראים לה CLT, אני לא אכנס אליה עכשיו כל כך, אבל אני אגיד שזה מבנה תואס, מבנה תואס שמורכב, ממש איקאה חכם, מרכיבה מאוד מהר, מאוד מדויק ואיכותי בסביבה, כמו מבנה כזה פרטי שבנינו אותו באוסלו עם הרבה מאוד גיאומטריה. אני צריכה להיות מיניק שאת צריכה, הדברים האלה, השיטות האלה יודעות לבנות היום לא רק מבנים קטנים, זה למשל 5 מגדלים של 9 קומות, מגורי סטודנטים שנבנו בנורווגיה לפני 3 שנים כבר, הורידו את רמות ה-CO2 ב-60%,
זו תחרות שזכינו בה לפני כחצי שנה, של 25,000 מטר רבוע משרדים בעיר, כשחלק מזה זה שימור וחלק מזה זה בנייה חדשה. כל הבנייה החדשה על הגגות בעצם זה בנייה ב-CLT, כי היא יודעת להיכנס ברמה, בצורה מאוד מדויקת, שוקלת הרבה פחות, מורידה את רמת ה-CO2, אז בעצם עונה לנו די הרבה פרישות שאנחנו רוצים. הייתי ממליץ לכם שוב פעם להיכנס לקריטריונים של FutureBuild, ואני אשמח, עינת, לשבת יחד עם המועצה ולהסתכל על זה, כי עכשיו בדיוק יצאו הקריטריונים ל-FutureBuild 2, שהפוקוס הופך להיות מחסכון באנרגיה להפחתות CO2 ולמעגליות, כשיש להם קריטריונים שאתה חייב לעמוד בהם, וקריטריונים שאתה יכול לעמוד בהם, צריך לבחור שלושה מהם, בין השאר למשל, לבנה אתר בנייה ללא פסולת, כלומר אלמנטים סופר חשובים, שמאוד רלוונטיים לנו בישראל להסתכל עליהם. והתמונה הזאת לקחתי כדי להגיד שאם המטרות מאוד מאוד ברורות, אם מגדירים מראש את המטרות, את האמביציה, ועושים את הצוות הנכון, אז אפשר לעשות נפלאות כשכולם עובדים מכוונים לכיוון אותה המטרה, ושכל חישובי הכלכלה שנמצאים מאחורי זה, שהם סופר חשובים ואני לא מזלזל בהם, אבל צריך תמיד לזכור שאנחנו לא חושבים אך ורק כמה זה עולה היום, אנחנו צריכים להסתכל על כל ה-LCC של הפרויקט הזה ולחשוב לטווח ארוך, ולהימנע מהחשיבה לטווח קצר שאנחנו מאוד מאוד מורגלים אליה. זה הפרויקט האחרון שרציתי להראות לכם, זה פרויקט שהסתיים כבר, זה 10 קומות של מבנה משרדים, בנורווגיה שהסתיים בטרונהיים, זה פאוור האוס שבנו אותו סנהטה, מבנה מאופס פחמן, פלוס אנרג'י, ומעבר לכל זה מבנה שגם נראה טוב, וזה גם כן חשוב, כי אנחנו מצטמשים בהמון דוגמאות, וראיתי זה גם בהרצאות קודמות, המון דוגמאות של מבנים ירוקים שלא נראים טוב, וזה גורם לכך שאנשים לא בוחרים את זה אחר כך, אז זה חשוב להראות לא רק דוגמאות שעובדות אנרגטית, אלא גם דוגמאות שעובדות אסתטית. אז זהו, תודה רבה. אני חושב שם שאלות נשמח. תודה רבה לך, דן. כן, יש לנו עוד כמה דקות, ואני אשמח שתשתתפו ותשאלו, כי נצטרו את ההזדמנות. אני שאלתי בצ'אט שתי שאלות. אחד, לגבי היכולות, זאת אומרת, האם יש איזשהו חיוב בחקיקה או תמריצים או איזושהי מדיניות ש... to make things happen, שאפשר ללמוד ממנה. והשאלה השנייה שלי היא לגבי הדלק המימני, אתה בעצם נורווגיה מסמנת לנו את העתיד, ומאוד עניין אותי הטבלה המחזורית הזאת, אז הליטיום נגמר, ואני רואה, אתמול היה דיון על תקן בנייה ירוקה, והייתה נטייה לכוון לעמדות הטענה בבניינים, באחוזים מאוד מאוד ניכרים, האם בכלל התחבורה הולכת לכיוון אחר ואנחנו משקיעים אנרגיה לא במקום הנכון, וגם לגבי אגירת אנרגיה בנושא המימני, כי בארץ אנחנו עוד, אתם שם קדימה, אז אני אשמח ללמוד. טוב, זה 3 שאלות, אבל אני אקח קודם תענה על מה שאתה... אגירת אנרגיה, יש כמה וכמה פרויקטים שמתעסקים בזה, כלומר, אנחנו יודעים שיש לנו עדיין אתגר כלכלי באגירת אנרגיה, אבל מישהו חייב להתחיל את זה, ומישהו חייב לשלם את המחיר כדי לפתח את זה. וצריך ללמוד מטעויות, אי אפשר, צריך לחשוב שבפעם הראשונה זה יצא לנו טוב. יש סוגים שונים של אגירות אנרגיה ופרויקטים שאפשר ללמוד מהם. בהחלט, חלקם מפורסמים דרך אגב ב-FutureBuild, בצורות שונות. לגבי דלק מימני, אני לא לגמרי זוכר מה הייתה השאלה, אבל שאלת לגבי תמריצים. תמריצים יש הרבה, שעובדים פה גם טופ דאון וגם בוטום אפ. אני מאוד מסכים עם מה שכן אמר, שחברות ענק מקדמות את התחום ומגיעות עם דרישות שאומרות לכך לאדריכלים בעצם, אם אתם לא תדעו לתת לי את מה שאני רוצה, אתם לא תהיו רלוונטיים. זה סופר חשוב וזה באמת קורה, וזה קורה גם בארץ עכשיו, אבל זה לא מספיק. צריך מערך שלם כדי שהדברים האלה יקרו, צריך מערך של הלוואות ירוקות. צריך מערך של כלכלנים שיבינו שיש פה, ואגב, זה עניין כלכלי לכל דבר. התעשייה הירוקה בנורווגיה פורחת ומשגשגת, רואים את הקרנות שמשקיעים בהם היום, קרנות ירוקות. מעניין לראות למשל שהקרן הכי גדולה בעולם היא קרן נורווגית, זה קרן הנפט הנורווגית, שמה שהנורווגים קוראים לה קרן הפנסיה של המדינה, היא משכה את כל ההשקעות שלה מנפט. זה קצת אולי כפל מורלי, שקרן הנפט משכה את כל ההשקעות שלה בנפט, והעביר את זה לאנרגיה ירוקה, וזה מעניין, וזה מראה לנו לאן הולכים, איזה כיוון הולכים. אז יש המון תמריצים להסתכל עליהם, וזה דברים שכדאי ללמוד מהם, כל מה שצריך לדעת מחדש.
כי קודם כל זה רלוונטי, וחוץ מזה כי לנורווגים יש את הפריבילגיה שעדיין אין להם צפיפות, שהם עדיין שמרו על הקשר שלהם עם הטבע, להגיד, הטבע בשבילנו הוא קדוש, אז בואו נראה איך שומרים עליו, ויש להם את התקציבים להצליח באמת לממן דברים כאלה, לממן גם טעויות, כדי לחשוב לטווח ארוך ולדעת שבעוד 30 שנה אנחנו נהיה שם, אולי לא היום, אבל אם לא נתחיל אז נגיע. מה הייתה שאלה לגבי הדלק המימני? אני כן רוצה, סליחה, אני כן רוצה שנאפשר עוד שאלות לעוד אנשים, ואם לא יהיו משתתפים, אז נחזור לדלק המימני. אתם יכולים פשוט להוריד את עצמכם ממיוט. לפני הדלק המימני, האם יש איזשהו חיוב, או זה בא באמת רק מהשטח, מהחברות הגדולות? את המריצים את זאת? אני שאלתי גם לגבי הרגולציה. יש רגולציות, אם נצטרכים על תקן, התקן עצמו, מה שקוראים התקן 2017, הוא תקן סופר ירוק, כלומר, הדרישה, נקודת יציאה שלנו היא מאוד ירוקה, היא לא כל כך רחוקה מפסל הארץ, כך שזה מאוד קל להצליח. חוץ מזה שהפרטים הטכניים בנורווגיה מאוד מורכבים, הגשם לא יורד מלמעלה למטה, הוא יורד הצידה, הוריזונטלי. כלומר, צריך גם ככה לבנות קירות שהם בנויים כמו, כמו, כמו גגות, והכל קופה, הכל מרים, אז הפרטים הטכניים מורכבים. זה גורם לכך שהיה לנו מאוד קל לעשות את המהלך, למשל, למבנים אטומים, שזה מאוד מאוד חשוב, למבנים שמבודדים, זה טיפה יותר בידוד ממה שזה היה. ולזכר לגשרי קור חום, זה נמצא בדם שלנו. כלומר, המהפך עצמו, לעשות את המהפך הירוק, היה קל בתכונה הזאת. אבל המהפך הירוק, יודעת, הוא לא רק זה, זה עניין של פסולת, זה עניין של מיון השפעה, זה עניין של יצירת אנרגיה, זה עניין של דיסטריקט היטינג, זה מערך שלם של סופר מעניין להסתכל עליו, ורציתי על זה כמה פעמים במצע לבנייה ירוקה, ויש את זה באינטרנט, אבל מעניין למשל להסתכל עליהם, כי יש להם מערך של מיון השפעה של לחלוטין דיגיטלי, כי הם אומרים, וזה גם תלוי תרבות, למשל כמה סומכים על האוכלוסייה שתעשה את זה לבד, וכמה צריך להקפיד עליה. גם פה נמצא כמה תמריצים צריך לתת כדי שאנשים יעשו את זה. אבל יש לנו למשל זירו אמישן וילה שבנינו לפני כשנתיים, והוא שם את הבטריה של טסלה על הקיר בתור אגירת חשמל, ועכשיו הוא אמר לי שהוא נורא נורא בספק, הוא לא מאמין למה שטסלה אומרים לגבי איך הם מפנים את הבטריה הזאת. יש גם איזושהי יצירה של, יש איזשהו עניין של חוסר אמון, והנורגים מאוד מאוד קריטיים לזה, שהם שואלים המון שאלות לגבי איך זה עובד לטווח ארוך, זה לא כל כך מעניין אותנו לטווח קצר בכלל. פרופו טווח ארוך, אם אני יכולה לשאול, שאלתי גם בצ'אט, לגבי הפאנלים הסולאריים באמת, אם כבר מדברים על הבנייה המעגלית, מה עושים אחר כך עם הפאנלים האלה? יש המון אלמנטים. למשל, הייתי יכול להראות לכם פרויקט של סנה, הייתה שהם עשו את ה-Zero Emission Building הראשון פה, שזה היה פיילוט, דוגמה, שבו הם השתמשו בפאנלים סולאריים ממוחזרים, שפרקו אותם והחזירו אותם. ויש שם פרסמו גם את החישובים שלהם, מבחינת CO2, איך זה יצא להם להשתמש בפאנלים הממוחזרים לעומת פאנלים חדשים. יש לזה שאלות, אני לא יודע לתת לך את התשובות הנכונות, כי אני יודע שאנחנו נתקלים הרבה פעמים שזה כבר לא כל כך בברנשה, מי אומר את האמת, זה יותר מי משקר הכי טוב. אנחנו מתקשרים לחברת בידוד אחת ושואלים אותה למה לא להשתמש בבידוד של השניים, ואז מתקשרים לשניים ושואלים אותה למה לא להשתמש בבידוד של זה. ואז אנחנו מקבלים, במין שיטה כזאת של cross interrogation, אנחנו מקבלים תשובות מאוד מאוד ארוכות. איפה המתחרה מבלף. אז בתור אדריכל זה מאוד קשה לקחת את ההחלטות הנכונות, אבל יש כלים מאוד מעניינים שמשתמשים בהם, שהם פתוחים לקהל, והנורווגים למשל מפרסמים, יש להם למשל אקו פרודקט, ספריית חומרים, סופר נגישה, שממפה את זה גם מבחינת CO2, גם מבחינת יכולת מחזור, שאני מציע להסתכל עליה, תיאת, לא תמיד צריך להמציא את הגלגל, אני רואה את ספריות החומרים שצצות בארץ, ויש די הרבה מהם, כלומר, במקום להתחרות אחד בשני, אפשר לעשות פשוט אחד טוב, שאפשר להאמין לו. יש לנו עוד שאלה אחת בצ'אט, שממנה נעבור גם לסיכום של היום, שאופר קרן שואל, למה אתה חושב שאין מבנה אחד בישראל שיש בו מערכת החלפת אוויר פשוטה בכל חדר? אני לא יודע, אני יכול להגיד שכשהגיע פסל האוס לנורווגיה, אז היו לזה המון אנשים נגד, ובצדק דרך אגב, אבל הרבה מאוד אנשים פחדו מזה שאי אפשר לפתוח חלונות, מה, אי אפשר לפתוח חלונות, כי זה יערוס את חישובי האנרגיה, ויחשוך, יערוס לנו את הפתרון העברורי של הבניין,
זה לא יהרוס שום דבר, זה בסך הכל אנחנו, הביצועים שלנו יהיו קצת פחות טובים, אבל אפשר לפתוח את החלונות. יש הרבה אנשים שלא היו מוכנים לוותר על איכויות מסוימות כדי לבנות בנייה פסיבית, כלומר להפחית מכמות האוויר שלהם, להפחית מכמות הנוף שלהם. אני לא בטוח שבישראל יש הרבה מאוד, או יש מספיק אנשים שמוכנים לעשות ויתורים בשביל חשיבה לטווח ארוך ובשביל הישגים לאיכות סביבה. ויכול להיות ששם זה קיים. עכשיו, הפתרון למשל שהראיתי, שהוא פתרון פשוט מאוד, הפתרון של העברור שהראיתי, הוא בעיניי בישראל היה יכול להצליח, אבל לא בבנייה חדשה, הוא היה יכול להצליח דווקא בבנייה של רהביליטציה, כי הוא חוסך את הצורך בתעלות עברור. אנחנו יודעים שכשאנחנו בונים מבנים פסיביים, אנחנו בונים מבנים מאוד אטומים, ואת המערכות האלה צריך לתחזק, ומערכות ונטילציה שלא תחזקים אותן, מאוד מאוד מהר זה הופך להיות מבנה חולה. היום בנורווגיה אחד משלושה חולי סרטן במהלך חייו, יש המון אלרגיות, יש המון אסתמות, והמבנים הפסיביים בעיניי הולכים להביא לנו הרבה צרות, אם אנחנו לא נתחזק אותם, אבל בוא נמצא פתרונות שלא דורשים הרבה מהתחזוקה. ואחת מהם זה למשל הוונטילים האלה, שהיו יכולים בקלות לעבוד בארץ, לפחות בפרויקטים כאלה, שאנחנו חוסכים את הבעיה של גובה קומה נתון במבנים קיימים, על ידי זה שלא צריכים תעלות, וחוסכים לנו את העניין של תחזוקה וכאלה, כי זה ונטיל שנותן פתרון בקיר עצמו. אז אני לא מוצא סיבה למה זה לא קיים, אבל בארץ יש הרבה מאוד חסמים. חסמים, אם זה חסמים כלכליים, בגלל שהמתחרים חוסמים, יש הרבה מאוד חסמים, צריך לקרוא. אם אפשר להוסיף רגע דן, שנייה, רק לגבי הנושא של אוויר צח, אז בכל בניין משרדים, ברוב הבנייני משרדים החדשים בישראל זה כן קיים, אז זה להכיר, יש מערכות אוויר צח למשרדים באופן גורף, זה בתקנים. לגבי מגורים, אז באמת הדבר שתמיד אומרים לנו, יפתחו חלונות, אז אנחנו מתמודדים עם זה, בליד, הגרסה החדשה, זה תנאי סף, הוא לא מקבל נושא של חלונות כמערכת עברור, כי הוא אומר שיסגרו באמת את החלון, ובאמת זה מעלה גבה אצל חלק מהיזמים. אנחנו חושבים שבשנת הקורונה הדרישה של הציבור לאוויר צח עלתה מאוד, כולם מבינים את החשיבות של אוויר צח, ולכן אפשר יהיה ללכת כבר בפרויקטים קרובים שהולכים להסמכה של ליד, לאוויר צח, ואני מקווה שזה יהיה גם התקן הישראלי כתנאי סף. אגב, יש הרבה מאוד פתרונות, כן, אתה מכיר אותם גם כן, פתרונות של עברור צח דרך חלונות, כשמשתמשים בתווך שבין הזכוכיות כמחליפי חום, יש הרבה מאוד פתרונות לנושא אם רוצים, אבל צריך לרצות. כן. צריך להיות מוכנים גם לשלם את זה ולעשות את החישובים הכלכליים, לא להיום, אלא לעוד 30 שנה, לעוד 50 שנה. זה הרי נורא מוזר ליזם שיגידו לו, בואו נחשוב כבר עכשיו איך אתה הולך לפרק את הבניין. זה לא נתפס אצלו. להתחיל ישר בפירוק לפני שבנינו אותו. תודה רבה דן, חן, כולם. יש לנו 6 דקות לסיכום, ואני כן רוצה לציין שהשאלות שלא ענינו עליהן, ואם יש לכם עוד שאלות תכתבו, אנחנו ננסה לענות ולשלוח בחזרה במייל. וגם שאלו אותנו לגבי ההקלטה, אנחנו נבדוק לגבי זה. אז רוני. אז קודם כל בהקלטה אני לא רואה מניעה שנפיץ את ההקלטה, כמו שעשינו גם במפגש הקודם של ההשקה, למרות שאנשים לא באמת נוטים לצפות בהקלטה. קודם כל ולפני הכל אני רוצה להודות למועצה לבני הירוקה, וספציפית פה לעינת ולקרן על הארגון של היום הזה. אני חושבת שהיה באמת מתוכנן היטב, כל אחד מהדוברים שראינו, נירית, דן, חן, אוריאל, היו פשוט מדויקים ונהדרים ונתנו זווית קצת שונה על הדברים. חלק מכן אני כבר רואה פעם שנייה ושלישית מדברים, וזה תמיד תמיד מעניין. אני כמובן רוצה להודות לשותפים שלנו בפורום אנרגיה לרשויות מקומיות, שזה מרכז השלטון המקומי, וטל גולדרט, דוקטור טל גולדרט, ועמיחי שאני לא ראיתי פה, וכמובן למאיה קראפט, שותפתנו בפורום ה-15 שנמצאת פה, והתכתבנו רבות על השאלות שלכם במהלך הוובינר. לא כל שאלה פה קיבלה תשובה מיידית, ואני חייב להגיד שזה גם גרם לי להבין, ואני מגיד את זה פה בכל רם, שכדאי מאוד גם שבמפגש הבא שלנו נביא נציג של המשרד להגנת סביבה, אולי גם כדובר, כי הנושא הזה של בנייה ירוקה, בין היתר חונה מאוד מאוד אצלם. אני לא אומר את זה כדי להסיר אחריות, אבל פשוט להרבה מהשאלות פה שיהיו בצ'אט, ובמיוחד פה אחרונה גם של שמוליק שדה, הם יכולים לענות,
בצורה מפורטת יותר, ולספר לנו איפה בדיוק בדיוק דברים עומדים, למרות שיש לנו פה גם נציג ממינהל התכנון, שגם הם יכולים אולי לענות על חלק מהשאלות. אני אציין שהמפגש הבא בנושא בנייה מאופסת יתקיים בתשעה בנובמבר, עוד לא החלטנו אם זה יהיה זום או פיזי, בואו נראה לאן הרוחות נושבות, והמפגש שלאחר מכן עוד אין תאריך, וזה יהיה כמובן במהלך חודש דצמבר, והוא כבר יהיה כנראה פיזי, והנושא שלו יהיה ככל הנראה עמדות טעינה לרכב חשמלי, נושא שאתם שואלים אותנו הרבה לגביו. אנחנו תמיד שמחים לשמוע רעיונות לנושאים נוספים, לא שחסר לנו, אבל אנחנו שמחים לעדכן גם את המחשבות שלנו ואת הגאנט שלנו, איך להגיע אלינו בקלות רבה, קודם כל לחצי מכם יש את הטלפון שלי או של מאיה או של טל, יש לנו את קבוצת הפייסבוק, שאני אקפיץ שוב את הלינק אליה, למרות שנראה לי הרבה מכם חברים בה, ודרך המייל, אנחנו מתקנים כל הזמן את רשימת התפוצה שלנו. אז תודה רבה שבאתם, אני מקווה שזה משמש לא רק גורם מעורר השראה, אלא גם גורם מעורר עשייה, ברור לנו שזה לא פשוט לתרגם את כל הוובינרים המעוררי השראה האלה למעשים, ברור לנו שכסף מהווה חסם, תאמינו לנו, אנחנו עובדים על זה, אנחנו דואגים לזה, אנחנו קשובים לזה, וזהו להיום אני חושבת. כן, כן יש לנו שתי דקות אחרונות, ואנחנו פחות משתתפים ממקודם, אז אני חושבת שזו הזדמנות לנצל את הבמה, כי גם חן, גם דן, אני חושבת שגם נירית איתנו, אם אין לי שיש שאלה אחרונה. אני רוצה רגע, לא שאלה, אני רוצה להגיד מסר, שלדעתי הוא מאוד חשוב. זה כן מתייחס לשאלה פה של שמוליק, על זה שכביכול, ואני לא מסכים עם זה, כל האחריות נוטלת על משרדי הממשלה, אז אני אומר שזה ממש לא ככה, ואני חושב שהפורום הזה הוא דוגמה לאנשים שאכפת להם, זה אולי קצת נשמע בנאלי, אבל זאת האמת, בסוף, עוד פעם, המשימה הבלתי נתפסת הזאת בגודלה, היא תתפצע מהרבה מאוד נקודות אור קטנות, הצלחות קטנות, וזה באמת, אני חושב, בפרספקטיבה של זמן, יש לזה כל מיני דוגמאות מההיסטוריה שאפשר לראות דברים כאלה, איך פעולה בודדת של אנשים בודדים, בתנאי שהיא באמת קורית יותר ויותר, מייצרת שינוי. ולכן גם בקרמיאל, אם עכשיו יהיה איזשהו מבנה, שהוא מבנה שגם ייצור איזושהי הצלחה מקומית, אנשים יאהבו את זה, אנשים יבואו לשם, אנשים יראו את זה, וזה יקרה ביחד עם עוד עיר ליד, ועוד יישוב בנגב, ועוד ועוד ועוד, אז אנחנו נהיה במקום אחר, לא בעוד 50 שנה, אלא בעוד 5 שנים. אז אני חושב שמה שצריך להוציא מאירוע כזה, זה באמת את העידוד הזה, להסתכל שמאלה וימינה, לראות שיש הרבה הצלחות. אני אומר לכם שראינו רק חלק מההצלחות היום בישראל, יש דברים מאוד מאוד מעניינים שקורים, אולי הם עוד לא בשלים להצגה, אבל הם יהיו בשלים, ולהתעודד מהדברים האלה, ולדעת שלשם אנחנו הולכים. תודה רבה לכולם, המשך שבוע טוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.